פרשת תזריע, שנת תשפ"ב. השבת גם נקראת בשם שבת החודש, על שם פסוקים שנקרא למפטיר מתוך פרשת בו. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת רבי יוסף בן משה ולאה, שיהיו השיעורים במהלך השנה הקרובה לעילוי נשמתו הטהורה. פרשת השבוע, פרשת תזריע, עוסקת התורה בתחילתה בנושאי תורת היולדת, ולאחר מכן עוסקת התורה בעניין טומאת צרעת. לפני שאני אתחיל לדבר בענייני פרשת השבוע, אני רוצה ברשותכם לעסוק כמה דקות באירועים שעבר על עם ישראל בשבוע האחרון, בפיגוע שאירע כאן בבני ברק, ולנסות ללמוד משהו קצת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אנחנו בשבוע סיימנו את השבעה להסתלקותו של רבי חיים קניבסקי, מרן שר התורה, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. ככל שחולף הזמן, ככל שחולפים הימים, אנחנו מרגישים את ההיעדר, מרגישים את החיסרון ההולך והמעמיק, מרגישים את ההרגשה של אוי לספינה שעבדה כברניתה, יתומים היינו ואין אב. אבל שבוע חלף מאז סיום השבעה, ופיגוע רודף פיגוע, ודם יהודי נשפך כמים ברחובות קריה. רובינו מבית יוצאים לטבוח ביהודים, ובחסדי השם יתברך ניצלנו מאסונות הרבה יותר גדולים. רק הפיגוע בחדרה, מי ששמע כמה כלי נשק היו בידם ומה הם היו מסוגלים לחולל, יכל להיות אסון פי כמה ופי כמה יותר נורא. חסדי השם, ניצלנו מאסונות הרבה יותר גדולים. אבל כל אחד שואל את עצמו, מה קורה כאן? בשעת השבעה היה פיגוע בבאר שבע, נהרגו ארבעה, בתוכם אחד מאנשי החסד הגדולים בבאר שבע, חסיד חב"ד, פועל גדולות ונצורות בקרב יהודי ברית המועצות. לאחר מכן היה לנו פיגוע בחדרה, גם שם נהרגה נערה מנתניה, וכאן בבני ברק נהרגו שני יהודים, אחד מהם מחנך בתלמוד תורה, הרב אבישי דוד יחזקאל, ועוד יעקב ישראל שלום, השאיר חמישה יתומים. הרב דוד יחזקאל השאיר תינוק שהוא גונן עליו בגופו, הוא מרגיש את הרשי שאומר לך כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. הנשר מפחד רק מהחיצים של הציידים, אז הוא גונן על הילדים שלו, לוקח אותם על הגב, והוא גונן בגופו על הילד הזה, רק כדי שהילד יישאר חי. רבותיי, 80 שנה, אני לא יודע להגיד לכם כמה בדיוק, אבל 80 שנה לא היה פיגוע בבני ברק. בני ברק, עיר התורה והחסידות, הייתה מוגנת בתורה שבה, זכויות לימוד התורה הרבות שיש כאן, זכויות שמירת השבת שיש בעיר הזאת, זכויות החסד שיש בעיר הזאת, הגנו על העיר. החזוני שאמר שהעיר הזאת מוגנת. פעם אחת ניסה ערבי לעשות פיגוע לפני 20, לא יודע, 20 אולי יותר, ברחוב חזוני שפינת רבי עקיבא. הוא ניסה לקחת מטען חבלה, ובסוף הוא עצמו התפוצץ מהמטען, לא קרה שום דבר. הוא התפוצץ עם המטען עצמו, הוא לא הצליח לעשות מה שהוא רצה. וכל אחד שואל את עצמו, מה מונח כאן? הרי לא קרה כדבר כזה שנים רבות. בני ברק הייתה מוגנת בזכות התורה, משהו נפגם כאן, משהו קרה כאן. וכל אחד שואל את עצמו, מה מונח? כולנו מבינים שלא בנט תשמור עלינו ולא גנץ תשמור עלינו, ודאי לא בר לב, הוא עוד מעמיד אותם לדין, את המחבלים. אם כולם מתים, הוא עוד בתור להעמיד אותם לדין, המגמגם הזה. נו, אתה מבין שאלה אחד לא יודע מה השני אומר, אף אחד לא יודע מה הוא אומר, מה הוא עושה, לך תסמוך עליהם. דבר אחד אתה יודע, אם השם לא ישמור עיר, שב שקט שומר, רק הקדוש ברוך הוא. אין לך על מי לסמוך, אין לנו על מי להישען, אלא להבינו בשמיים. מה קרה? חז"ל הקדושים בירושלמי קוראים לתלמידי חכמים בשם נטורי קרתא.
קרתא זאת עיר ונטורי זה שמירה. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת שתלמידי חכמים לא משלמים תשלום על השמירה, כי הם עצמם השומרים. כך אומרת הגמרא תחילת בבא בתרא. יש לנו את העניין של צדיקים, הם נטורי קרתא, הם שומרים על העיר שלנו. העיר שלנו הייתה מוגנת גם מפיגועים מבפנים וגם פיגועים מבחוץ. כאשר במלחמת המפרץ כולם אטמו את הבתים ואטמו את החלונות ואטמו את החדרים, וברוך השם אקונומיקה נשפכה כמו מים, ברוך השם, כי כולם אמרו שהאקונומיקה תעזור שלא ייכנסו כל מיני חומרים לתוך הבתים, ואטמו את החדרים. מי שזוכר למטה שמו אקונומיקה עם ניילונים וכל מיני דברים לסתום את החלונות. ברוך השם, מה עשה מרן שר התורה? פתח את החלונות ואמר תפתחו, תנשמו, הכל בסדר. הם חלפו הכל על הראש שלנו מלמעלה, שום דבר לא נכנס כאן. איפה נכנס? פעם אחת אמרו לו שבשבת נפל בבני ברק, אומר בבני ברק לא נפל שום דבר. באמת, רחוב אחד אחרי בני ברק נפל. למה? בני ברק הייתה מוגנת, רחובות קריה היו מוגנים. והנה בבת אחת הכל נפתע, הכל נפגם. כותב אור החיים הקדוש פרשת שבוע שעבר, פרשת שמיני, על הפסוק ולא תמותו, כותב אור החיים הקדוש, במיתת צדיקים מגיע קצף לכללות ישראל. כאשר צדיק נפטר לבית עולמו, אומר חיים הקדוש שבוע שעבר, פרשה שמיני, כי חוזק ישראל וחיותם הם גדוליהם הצדיקים. החוזק שלהם, העוצמה שלהם, ההגנה שלהם. אומר חיים הקדוש פרשת שבוע שעבר, בהסתלקותם של נדב ואביהו. החוזק שלהם, העוצמה שלהם, מה זה? זה הצדיקים, הם המגינים עליהם. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף קופחת, כתוב פסוק בפרשת נוח. אומרת התורה בפרשת נוח שהמתינו עוד שבעה ימים. שואלת הגמרא, למה המתינו עוד שבעה ימים? מה טבעם של שבעת ימים אלו? אמר רב, אלו ימי אבלות של מתושלח. האבלות שהיה אבלים על מתושלח, מתושלח נפטר. ללמדך שהספדן של צדיקים מעכבים את הפורענות. כל זמן שהצדיק עדיין מספידים אותו, זה מעכב את הפורענות מלבוא. אומר המהרש"א שם, שבהספדו של צדיק אולי יחזרו בתשובה, שאין עוד מי שיגן עליהם. מי שיגן עלינו זה הצדיק, כי אפס צדיק, כמו שאמרו בסנהדרין ק"א, מי מעכב? פרידה אחת יש לי להוציא מכם. זה גמרא, עמוד אחד קודם, בדף ק"ח עמוד א', מביאה שם הגמרא שנוח היה מוכיח אותם. ואומר להם תעשו תשובה, ואם לאו הקדוש ברוך הוא מביא עליכם מבול ומקפה נבלתכם על המים כזיקין, כמו נודות של אור, שנאמר קלו על פני המים, ולא עוד אלא שלוקחים מהם כללה לכל באי עולם. כך אומרת הגמרא. אמרו לו מי מעכב? אדם הוא לא מביא את זה. אמר להם פרידה אחת יש להוציא מכם, יש עדיין את מתושלח הצדיק. אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא לא יביא מבול כל זמן שהוא חי. כל מה שמתושל החי, הוא מגן מפני המבול. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. כולם השחיתו מושחתים. לא נמצאו 10 אנשים צדיקים, יש חנוח, 3 בניו ונשותיהם, בסך הכל 8. מתושל אח זה 9. אין מניין של אנשים שהם יראי שמיים בכל דור המבול. אין אנשים. מה עיכב את המבול? עיכב את המבול מתושל אח. הוא עיכב את המבול. אומר להם נוח, יש פרידה אחת, יש אדם אחד שמגן עליכם. לא, יעקב ברוך הוא לא יביא צרות כל זמן שמתושלח נמצא. מתושלח זה קו ההגנה שלכם. הוא יגן עליכם מפני הצרות. שואלים המפרשים שאלה נכונה. 120 שנה נוח מוכיח אותם. 120 שנה נוח אומר יבוא מבול. הוא בונה תיבה ומוכיח להם, הולך לבוא מבול. הם לא שומעים לו, הם לא אגים עליו. מה הם אמרו לו? אם יבוא מבול על הראש שלך יבוא. אז מה יעזור השבעה ימים של האבלות של מתושלח? מה השינוי שחל? מה השינוי שיביא אותם לזעזוע? השחית כל בשר את דרכו על הארץ, עוברים את כל העבירות שבעולם. נו, אז מה אתה רוצה? אז מה ישתנה עכשיו? מתושלח מת, אז מה קרה? מעכבים את הכל, מתושלח ימות, מחכים עוד 7 ימים. מה יקרה עכשיו? אומר הכלי הקר בפרשת נוח, 7 ימים אלו שווים בערכם מול 120 שנה של נוח בבניית הטבע. שמעתם? בונים תיבה 120 שנה, ונוח אומר להם, אני בונה תיבה, יבוא מבול, שחקו עליו. השבעה ימים האלה, שהעולם חיכה, אז גמרו את ההספד על מתושלח, היה זעזוע כזה בדור המבול. אומר הקליוקור,
שהוא שווה ל-120 שנה של נוח. איפה מצאנו? גדולה שרת הטבעת של המן, יותר מ-48 נביאים ונביאות. הנביאים מדברים, הוסיף לטבעת, הזעזוע הזה שעשה מתושלח בפטירתו, היה כזה זעזוע שצריך להביא לכך שכולם יחזרו בתשובה. למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אחרי שמזדעזעו מפטירתו של מתושלח, יש סיכוי שיחזרו בתשובה. כי האבל וההספד, אולי מישהו יש שהחי ייתן לליבו. בספר שפתי מרשו, מביא בשם ספר בחוכמה ודעת, הייתכן, הוא אומר, שהם האמינו שמתושלח מגן עליהם, הם כל כך רשעים, כל כך השחיתו, אז הוא מגן עליהם. הוא אומר, לא, היות ומשושלח חי חיים כל כך ארוכים, הם אמרו, אם ככה, אנחנו נשאר בעזרת השם לנצר, מתושלח חי. ברגע שראו שמתושלח מת, משהו נרמס בהם, משהו התמוסס בהם, משהו קרה להם, אבל תראה, אפילו מתושלח מת, היה אמור כזה זעזוע. אומר הספר חוכמה בדעת, אמר הקדוש ברוך הוא, נענתין עוד שבוע, בוא נחכה עוד שבוע, ניתן להם זמן לחזור בתשובה בשבעת ימי האבלות, הפטירתו של מתושלח. הם הזדעזעו, היו בטוחים, מתושלח חי לנצח. ברגע שהוא נפטר, היה זעזוע מהקדוש ברוך הוא, בוא, עכשיו הזעזוע הזה יותר גדול מ-120 שנה שבנה נוח תיבה. בוא נראה מה יקרה עכשיו, בוא נראה. כך אמר השפתי מהרשו שם. רבותיי, עברנו שבעת ימי אבל, הפטירתו של צדיק. הקדוש ברוך הוא חיכה, אולי נשוב בתשובה. אולי עם ישראל יתעורר בתשובה, אולי עם ישראל ירבה תורה, אולי עם ישראל ירבה מצוות. כי מפני הרעה נאסף הצדיק. הצדיק לא נאסף סתם ביום הגדול הזה של יום קבלת תורה מאהבה. הקדוש ברוך הוא רצה לזעזע אותנו. לא נבראו רעמים, אלא לפשט הקמומיות שבלב. הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו לא להישאר אדישים. הקדוש ברוך הוא אמר, רבותיי תתעוררו. היה לכם שומר על הארץ הזאת, היה לכם שומר על העיר הזאת. בבת אחת על כל ניקח והכל השמירה על העיר, כל הנטורי קרתא של הארץ הזאת ושל העיר הזאת התפרק ברגע אחד. כותב אור החיים הקדוש, סילוקם של צדיקים, אומר אור החיים הקדוש. ברגע שצדיק מסתלק, אומר אור החיים הקדוש, מה קורה? יש קצף על כללות ישראל. עם ישראל מוצב בחרון אב, למה? כי חוזק ישראל וחיותם הם גדולת הצדיקים. זה החוסן שלהם, מה החוסן? במה הם עומדים? בצדיקים. משה רבינו ששלח את המרגלים לראות מה נשמע בארץ, מה הוא אמר? היש בה עץ עם עין. הוא אומר חז"ל, מה זה יש בה עץ עם עין? היש בהם צדיק שמגן עליהם כעץ. מה מגן עליהם? צדיק אחד, איוב, זה מה שהגן עליהם. צדיק אחד יכול להגן על ארץ שלמה, זה מה שיש, וזה איבדנו. אני רוצה ברשותכם לקרוא קטע קטן. מדברי גמרא. כמובן שאי אפשר להתעכב על הגמרא הזאת, היה כדאי לקרוא את הגמרא הזאת מתחילתה ועד סופה ולהסביר כל קטע עם כל המשמעויות שיש בה. אבל בואו נקרא את הגמרא, הגמרא נמצאת במועד קטן, דף חפי עמוד ב'. אומרת הגמרא, הגמרא מספרת פה על כמה אירועים שקרו במהלך פטירתם של רבותינו, והגמרא מביאה כאן רשימה של זעזועים בעולם, שקרו בשעה שרבותינו נפטרו מן העולם. אומרת הגמרא, כי נח נפשי דרבבהו, שרבבהו נפטר מן העולם, אחיתו עמודי דקיסריה מאיה. העמודים של קיסריה, עמודי אבן, פתאום התחילו להוציא מים. אומר רש"י במקום, הורידו דמעות. האבנים, בשעה שרבי אבהו הסתלק מן העולם, האבנים, פתאום התחילו לצטט את האוזנך, פתאום פה אבן. אתה רואה, יש פתאום דמעות כאן על האבן הזאת. האבנים בחו, אומר רש"י, רבי אבהו הסתלק לבית העולם. דומם, הדומם הזדעזע בשעה שנפטר רבי אבהו. ממשיכה הגמרא ואומרת, אני מדלג אחד, שרבי יעקב נפטר, התחמיאו כוכבי ביממה. ראו, אומרת הגמרא, ראו כוכבים בים, ביום, באמצע היום כוכבים. אתה יכול לראות כוכבים ביום. אומר רש"י, נשתנה העולם מרוב צער. כמו שכתוב כאן בגמרא, באה השמש בצהריים, כשבאה השמש בצהריים, פתאום שוקעת השמש, נהיה חושך. כך השתבש הכל, ראו כוכבים באמצע היום. המאירי הולך לכיוון אחר, הוא אומר, שברגע שהלך הצדיק שנמשל לשמש, הוא אומר, עכשיו מחלקים את התפקידים שלו ל-100 חלקים, כמו לכוכבים.
הכוכבים, עכשיו יש הרבה כוכבים, רצו להפיס את הירח, הזמינו לכוכבים. ממשיכה הגמרא ואומרת, כשרב אסי נפטר מן העולם, התעקרו כל אילניה, בא רוח שערה, ועקרה את כל האילנות, אומרת הגמרא. ממשיכה הגמרא ואומרת, ברגע שרבי חייא נפטר מן העולם, נחיתי כיפי דנורה מרקיע, שרבי חייא נפטר, אומרת הגמרא, אתה יודע מה קרה? אבנים של אש ירדו מהשמיים. שרבי חייא הגדול נפטר, אבנים של אש נפלו מן השמיים. רבי מנחם, אומרת הגמרא, רבי מנחם בן סימוי, כך אומרת הגמרא, הסתלק לבית עולמו, השתאו צלמניה, נמחקו כל הפרצופים שישנם על השטרות. ברגע שיש פרצופים, יש על המטבעות, יש פרצופים של המלכים שלהם, של השרים שלהם, הכל נמחק. מה קרה? אומרת הגמרא, כי רבי מנחם בן סימוי, אומרת הגמרא עליו, לא ידע צורת מטבע. הוא לא ידע, קראו לו בנן של קדושים. הוא מעולם לא הסתכל על המטבעות. מובן, ברגע שהוא נפטר לבית עולמו, כל הפרצופים שישנם על המטבעות, הכל נמחק, לא נשאר מזה כלום. אומרת הגמרא, בשעה שרבי תנחו ברבי חייא נפטר, התקצצו כל אנדרטיה, כל האנדרטאות של המלכים, שמים אנדרטה עם הפסל של המלך, עם הדמות של המלך, ברגע שהוא נפטר, כל האנדרטאות האלה נפלו. בבת אחת, אף אחד לא הפיל אותם, נפלו. מההלוויה שלו נפלו כל האנדרטאות. ממשיכה הגמרא ואומרת, כשנפטר רבי אלישיב, איחתרו שיבין מחתרת בן הארדואה. ברגע שהוא נפטר, גנבים פרצו 70 מחתרות כדי להיכנס לבתים בן הארדואה. כל מה שהוא חי, הוא היה מגן מפני גנבים. גנבים לא נכנסו לעיר, נטורי קרתא, שומרים על העיר גם מגנבים. ביום שהוא נפטר, הגנבים חדרו ולקחו 70 מחתרות, נכנסו לתוך הבתים. אומרת הגמרא, דרב אמנונה, שרב אמנונה נפטר, נחיפי כיפי דברדה מרקיע, ירדו גושי ברד, אבנים של ברד ירדו מן השמיים. הגמרא ממשיכה, אני רוצה לעמוד על אחד שדילגתי. כשמת רבי יוסי, שפעו מרזבי דציפורי דמה. כשמת רבי יוסי, המרזבים של ציפורי הורידו דם. במרזבים יוצאים מים. ופתאום המרזבים התחילו לצאת דם ממרזבים. וכל המפרשים מנסים למצוא מה המסר שיש כאן. ממרזבים יורדים דם? מה קרה? מרזבים זה מים. יורדים גשמים ויורד שפע לעולם, אז יורד במרזב מים. מה פתאום? מגיע עכשיו. שיורד לך פתאום זרם של דם. על מה ולמה? אז יש כאלה שאומרים שהיות ורבי יוסי הקפיד מאוד על ברית מילה, הוא מסר את הנפש שלו על ברית מילה, וברית מילה נקרא ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. זה הדם של ברית מילה. היות הוא מסר את הנפש שלו על המילה, אז לכן ברגע שהוא נפטר, אז הצינורות האלה זרמו בדם. נרמוז על העניין הזה. לא ברור איפה הוא מסר את הנפש שלו על מילה. ידוע שהוא היה קדוש ופרוש, כי הוא בעצמו אומר, בגמרא במסכת שבת קוף יוצחת, אמר רבי יוסי, מימי לא הסתכלתי במילה שלי. הוא היה קדוש ופרוש, אבל לא מצאנו שהוא מסר את הנפש שלו על מילה, לפחות לא במקום. הבן יהוידע אומר לרמוז שהשפע הוא בדרך כלל שפע שיורד לעולם על ידי התלמידי חכמים. הוא רצה, השפע הזה ירד, נהפך עכשיו לדם. יש כאלה שאומרים שהפירוש הוא שהוא היה דן אנשים, ויודו היה דן אנשים, היה משכין שלום, וברגע שהוא נפטר התחילו מריבות, אז זה הסימן לדם. יש אומרים שהעולם היה מונק בחסד, וחסד זה מים, ועכשיו העולם מונק בדין, אז לכן יצא דם. בספר כבוד מלכים, הספר כבוד מלכים הוא ספר של הנין של הנוידה ביהודה. הוא כותב כך, כשמת רבי יוסי נזדמן באותו זמן בעיר ציפורי, מה קרה? קם שעון בעיר, שעון הכוונה באלף, חמאס וריב למרוד במלכות, כי בא צר ואויב מרחוק לרחום על העיר, ונשפכו דמים רבים מתוכה. באו אויבים להילחם עם המלכות,
והרבה דם נשפך ברחובות ציפורי. זה פירוש הדבר, שהמרזבים הוציאו דם. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, קודמן שיש צדיק שמגן, לא נשפך במרזבים דם. הדם נשפך בארץ ישראל כמרזבים. בבאר שבע, בחדרה, בבני ברק. הדם נשפך במרזבים, כי הצדיק נלקח מן העולם. אומר לנו רחיים הקדוש, ברגע שצדיק מסתלק מן העולם, יש קצב לכללות ישראל. כי חוזק ישראל וחיותם הם גדוליהם הצדיקים, אומר רחיים הקדוש. מופיע בספר שמואל, בפרק כ"ח, נאמר שם ששמואל נפטר לבית עולמו, ושמואל מת, והספדו לו כל ישראל והגברו ברמה. ברגע ששמואל נפטר לבית עולמו, והתקבצו פלישתים, ויבואו ויחנו בשונם. רק שמואל נפטר, מגיעים פלישתים להילחם על ישראל. ויקבוץ שאול את כל ישראל, ויחנו בגלבוע. שאול אוסף את כולם, וחונים בגלבוע. וירא שאול את מחנה הפלישתים, הוא ראה אותם, וירא ויחרד ליבו מאוד, אומר הנביא. הוא נבהל, הוא נחרד. פתאום הוא רואה פלישתים באים, הוא נחרד, מלחמה חדשה באופק. אומר הבלבים שם, ושמואל מת, ומצד זה נקבצו פלישתים למלחמה, שבתחילה, אומר לנו הבלבים, התארו הפלישתים מפני כוחו של שמואל. הפלישתים לא יצאו למלחמה מהפחד שיש לנו את שמואל הנובי. ואתה, שהוא נפטר, אומר המלבים, שר צילם של ישראל. הצל, ההגנה שלהם, מסתתר. אתה רואה מה? ברגע שנגמר, נפטר שמואל, באים פלישתים. הנה יש לך פסוקים מפורשים בנביא. שמואל מת, ומצד זה נאמר בפסוק. ביער שאול, הוא ראה ששמואל נפטר. וירא ויחרד ליבו. אומר המלבים, שהדתה היה לכון ליבו בטוח בזכותו של שמואל הנביא. עכשיו הוא היה בטוח, יש לנו את שמואל הנביא, אנחנו מוגנים. למדנו מכאן שגם אצל שמואל הנביא, ברגע שהוא נפטר, מיד באים שלישתים למלחמה. כי כסילוקו של צדיק, אומר לנו רחיים הקדוש, יש קצף לכללות ישראל. כי חוזק ישראל וחיותם הם גדוליהם הצדיקים. זה מה שמגן. ברגע שזה איננו, אז מה קורה? איננו מגיע רחמנא ליצלן, דם במרזבים. כמת רבי יוסי, יש דם במרזבים. כשמת מרן שר התורה רבי חיים, המרזבים שופעים דם. החל בבאר שבע, עבור לחדרה, ומשם לבני ברק. רבותיי, כולנו צריכים להתעורר. קדוש ברוך הוא חיכה 7 ימים. כולנו צריכים להתאר בפני הרעה נלקח הצדיק. כולנו צריכים לחזור בתשובה, כל אחד, אל תגיד לי זה בכו וזה בכו, כל אחד במה שהוא צריך, הוא יודע לבד, לא צריכים להגיד. והיא רצון שבזכות שכל אחד יקבל על עצמו קבלה אחת, כל אחד, משהו, לזוז צעד אחד קדימה. שברכת המזון תיקח עוד דקה, שאשר יצר ייקח עוד 30 שניות, שתלמד כל יום עוד 2 משניות, אם לא תשמעתו של רבי חיים קניבסקי, 3 משניות, תלמד מסכת אחת של משניות בעל פה, פרק אחד בגמרא בעל פה, שהקדוש ברוך הוא יראה שזזנו, לא קילומטר, אבל מטר קדימה, הזדעזענו ריבונו של עולם, הבנו את המסר, ובזכות זה בעזרת השם, כולנו יודעים, שבניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, יהי רצון שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יאמר די לכל צרותינו, ובעזרת השם נזכה כולנו שהחודש הזה, חודש ניסן, שאנחנו נכנסים אליו בעזרת השם, בשבת קודש הבא עלינו טובה, בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, ונזכה כולנו בעזר השם לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. פרשת השבוע, פרשת תזריע, בחיבור ביחד עם פרשת החודש. כאמור, את השיעורים השנה אני רוצה להקדיש לעילוי נשמתו של רבי יוסף בן משה ולאה, שהשבוע הסתיים השבעה לפטירתו. הייתי רוצה קצת לעמוד על ענייני הצרת
ומשם לעבור על ענייני החודש, כי בעזרת השם בשבוע הבא פרשת מצורע היא הסמוכה לפסח. נדבר קצת יותר בהרחבה על הקשר שבין צרעת לבין פסח בעזרת השם אלי נדר, אבל קודם כל בואו נלמד קצת את פרשת הצרעת. פרשת הצרעת פותחת וידבר השם אל משה ולאהרון למור. אדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה באור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. כולנו יודעים, חז"ל מביאים כמה וכמה דברים שעליהם נגעים באים, אבל הדבר המרכזי שעליו באים נגעים, אומרים חז"ל, זה הלשון הרע. זה הדבר המרכזי. התורה פותחת את הפרשה שלנו, דבר ראשון, בנגעי אדם, בנגעי גופו של אדם. לאחר מכן עוסקת התורה בנגעי בגדים, ובשבוע הבא, בזאת השם יתברך, נקרא על נגעי בתים. זה הסדר שהתורה מביאה, גוף, בגד, בית. זה הסדר. המדרש עצמו בפרשת השבוע, גם בתנחומה וגם ברבה, אומרים שזה לא סדר העונשים שהקדוש ברוך הוא מביא. קודם כל הוא מעניש את הממון של האדם, מתחילים בבית. הבין את המסר טוב, אם לא הולכים לבגד ואם לא הולכים לגוף, הקדוש ברוך הוא אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. הקדוש ברוך הוא לא פוגע התחלה בישר בגוף של האדם, קודם כל הוא פוגע בממונו ורק אחרי זה עובר לגופו. נו, אז למה התורה כתבה את זה הפוך? אז למה התורה כתבה קודם גוף ואחרי זה בגד ואחרי זה בית? תכתוב את זה כמו שאתה מביא את זה. אומרים חז"ל תשובה, והתשובה של חז"ל מופיעה במדרש תצ'ה. תירוץ ראשון, אומרים חז"ל במדרש, כדי לתת יראה לאדם. הפחד הגדול של האדם זה הגוף שלו. אדם פוחד על הגוף שלו פחות מאשר על הממון שלו. הגוף שלו זה הדבר היקור לו ביותר. אתה רוצה להפחיד בן אדם, במה אתה מפחיד אותו? אתה מפחיד אותו בגוף שלו. הראיה, אומרים חז"ל, שמשה רבינו בא לאיים על פרעה שישלח את בני ישראל, מה הוא אומר לו? אם אין אתה משלח, מה אני עושה? הנני הורג את בנך בכורך. זה היה מכה הראשונה, מכה בנך בכורך? לא. מה היה לנו? היה לנו 9 מכות לפני בנך בכורך. אז למה אתה מאיים דבר ראשון, הנני הורג את בנך בכורך? מה התשובה? דבר ראשון, בכורות, במכה, דבר ראשון, בפחד על הגוף. זה הדבר ראשון. אחרי זה אתה הולך לדברים אחרים, אבל אתה רוצה לאיים, אתה מאמין בדבר הכי מרכזי שיש לך. מה הדבר הכי מרכזי? אני מגיע לך בגוף, זה הדבר המרכזי. דבר נוסף, כותב המדרש תצ'ה, תירוץ נפלא. היות והפרשה הזאת ניתנה להם במדבר, במדבר אין להם לא בתים ולא בגדים. במדבר יש רק דבר אחד, גוף. לא היה בתים במדבר, ישנו לנו בתוך אוהלים, גרו בתוך אוהלים. זה שם גרו, אתה לא יכול להביא צרעת על האוהל, אז אוהל לא היה. בגדים גם לא היה, כל אחד היה לו בגד שלו. הבגד הזה גדל איתו ביחד, אומרת התורה, שמלתך לא בלתה מעליך, ורק לך לא בצקע, זה 40 שנה. אותו בגד שיצאנו ממצרים, אף אחד לא יצא עם 3 מערכות של חליפות, ו-22 חולצות ו-88 גרביים. כל אחד יצא ממצרים ממה שיש לו לדרך, יצא. אף אחד לא חשב שיש לו בגדים להחלפה, יצאו לדרך. איך יגדלו? גדלו ברוך השם. שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך לא בצקע, בגדים גדלו איתם ביחד, כך אומרים חז"ל במדרש. יפה מאוד. משל לצב, חז"ל צב. יודעים צב שהוא גודל, גודל הבית שלו, נכון? גודל, יפה מאוד. גודל, אותו דבר, הבגדים גדלו איתנו. אחד בא, יצא ממצרים, היה בגיל 2, עם כובע פומפון כזה קטן, לאט לאט גדל, בגיל בר מצווה, זה נהיה קנייץ', ברוך השם. אם הוא היה חסידי, נהיה לו הכל, התחתן, הפך להיות שטריימל, כל אחד, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עשה ניסים. בבגד של נס הקדוש ברוך הוא לא מביא צרעת. זה בגד של נס, כל יום הוא גודל איתך. ברוך השם, אם אתה אוכל הרבה מן, אתה צריך מ-44, אתה צריך 48. אז מה אתה עושה? אתה קם בבוקר, פתאום הוא רושם, זה התרחב, סייעתא דשמיא, זה מה שנקרא חליפה אלסטית. ברוך השם, הכל גדל איתך, ברוך השם, הכל בסדר גמור, נו נפלא ביותר. בבגד כזה שהוא בגד של נס, הקדוש ברוך הוא לא מביא צרעת. אז מה מביאים? ישר על הגוף. אתה רוצה ראייה? מרים הנביאה, פסוק בפרשת בעלותך, דיברה כנגד משה רבינו, הקדוש ברוך הוא לא הביא לה עונש על הבית, ואחרי זה על הבגד. מה הדבר ראשון? והנה מרים, מצורעת כשלג. למה? מה קרה? אין בתים, אין בגדים, אין איפה להביא, ישר על הגוף. למה? כי במדבר אומר המדרש שאין לך משהו אחר, אין לך משהו אחר, אז שם אתה מעניש, נפלא ביותר. אלה שתי תשובות שאומר המדרש תצ'ה. לאחר היסוד הזה, אני רוצה לפתוח בשאלת המדרשים.
שתי שאלות שואל המדרש. למה התורה פותחת במילה אדם, כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בערת? אדם זה תואר מיוחד שניתן אך ורק לעם ישראל. עם ישראל ניתן בתואר הזה אדם. איפה מצאנו? גמרא במסכת יבמות. אומרת הגמרא, יבמות סמך א', אומרת הגמרא. וכן היה רבי שמעון בר יוחאי אומר, קברי עובדי כוכבים אינם מתאמים באוהל, שנאמר, פסוק בספר יחזקאל, ואתם צוני צון מריתי, אדם אתם. אתם קוראים אדם ואין עובדי כוכבים קוראים אדם. ממילא גויים לא קוראים אדם, אדם כי עמוד באוהל, כל הבא אל האוהל, אתם לא קוראים אדם, הגויים לא קוראים אדם, ישראל קוראים אדם. אז מה מונח כאן? השם הזה אדם, מה בא לומר? הוא בא לומר מעלה מיוחדת של עם ישראל. האדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בערת. למה לא איש? למה לא גבר? למה התורה פותחת באדם? כי זה המהלך הכי גבוהה של עם ישראל. זה הדבר הכי חשוב. כותב המהר"ל בשתי מקומות בספרו. ההבדל בין עם ישראל לבין אומות העולם זה כמו הפער שיש בין אדם לבין בהמה. זה ההבדל שיש. הפער שיש בין אדם לבהמה זה הפער שיש בין ישראל לבין אומות העולם. ממילא התואר הזה אדם, אומות העולם לא קוראים בזה. זה תואר למי שמקבל דברי נבואה, לאנשים נעלים שיש להם נפש אלוקית. אנשים מרוממים יש להם את התואר הזה אדם. בספר של הקליוקו, שנקרא אורח החיים, הוא כותב שהשם אדם נלקח מזה שאדם נברא מן האדמה. אברהם אבינו נקרא האדם הגדול בענקים. למה הוא נקרא האדם הגדול בענקים? כיוון שאברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר. הוא המשיל את עצמו לאפר. יהודה המשיל את עצמו לאפר, לכן הוא קיבל את התואר האדם הגדול בענקים. על מה הקדוש ברוך הוא מחשיב אותנו? אומר הפסוק. כי אתם המעט מכל העמים, אתם ממיתים את עצמכם. אתם משפילים את עצמכם, לכן אתם זוכים לתואר הזה. ולכן הוא אומר, היות בעניין הזה של, העניין הזה של צרעת בעל גסות הרוח, עם ישראל אין להם את העניין הזה. עם ישראל המידה שלהם, המידה של הנבא, זה המידה שלהם. אומר הספר חוסן ישועות, חז"ל הקדושים ממשילים את עם ישראל לסה, שנאמר סה פזורה ישראל, תחילת חומש ויקרא, ויקרא בו ד'. חז"ל המשלו כנסת ישראל לסה, לומר לך, מה הסה הזה לוקה באחד מאיבריו, כל האיברים מרגישים, נתת לו מכה, כל הגוף שלו מרגיש, כך ישראל אחד חוטא וכולם מרגישים. למה? מפני שישראל כנפש אחת, כמו שכתוב ביעקב 70 נפש, אף על פי שהיו 70, אצל עמלק, אצל עשיו היו 16, והכתוב אומר 16 נפשות. אומר הספר חוסן ישועות, לכן קוראים לו אדם, לא כתוב לו גבר ולא איש אלא אדם. למה? לפי שגבר יש לך ברבים, ואיש יש לך ברבים, אדם אין לך ברבים. יש לך גברים ויש לך אנשים, אין לך אדמים, יש לך אדם. אדם זה תואר של אחד. עם ישראל הוא אדם, עם ישראל הוא מאוחד, עם ישראל הוא חטיבה אחת, 70 נפש. היסוד של עם ישראל שהוא אדם, הוא לא רבים, הוא אחד, הוא חתיכה אחת. זה פזורה ישראל. ואתם צוני צון מריתי, אדם אתם. אתם חטיבה אחת של אחד. אם כך היסוד הגדול של השם הזה אדם מסמל אחדות. אז למה אדם? כי הדבר הזה ניתן רק בעם ישראל. המתנה הזאת שנקראת צרעת זו מתנה ייחודית לעם ישראל. ואולי אפשר לומר בדרך הדרוש, וכנראה זה גם נכון. רבותיי, אתם יודעים מי מקבל צרעת? מי שמפר את השם שנקרא אדם. אדם זה שם שמסמל אחדות, זה השם של אדם. אין אדם ברבים, זה כמו נפש. נפש זה אחד, זה אדם. אחד שמדבר לשון הרע וגורם פירוד בעם ישראל, וקורא מחלוקת בעם ישראל, מה הוא עושה? הוא מפרק את השם שנקרא אדם. אז התואר הזה של אדם ניתן במה? ניתן למי שיודע לשמור את הפה שלו מצרעת. הוא שומר על האחדות בעם ישראל. לכן התואר הזה של אדם ניתן כאן בצרעת, תלמד אותנו כמה אדם צריך להישמר מלשון הרע. רבותיי, באים חז"ל ושואלים, האדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספחת או בערת, והיה באור בשרו. מה זה והיה? חז"ל הקדושים אומרים במדרש פרשת השבוע, הגמרא במגילה, כל מקום שכתוב והיה לשון שמחה, כל מקום שכתוב ויהי לשון צער. אז איך אתה אומר כאן והיה באור בשרו? ברוך השם, יש לי צרעת, איזה כיף, ברוך השם. מה השמחה הגדולה? יש לך צרעת? אתה הולך לשבת בדד מחוץ למחנה, ברוך השם, זכיתי בצרעת. מה זה והיה? מה השמחה הגדולה?
שאלתו של האלשיך הקדוש פרשת השבוע. הוא אומר האלשיך הקדוש, דע לך, שהאדם עובר עבירה, אומרת המשנה במסכת אבות, העובר עבירה אחת קונה לו קטגור אחד. פירוש דבר, ברגע שהאדם עובר עבירה, נדלק בשמיים, יש מלאך, יש קטגור שכל הזמן מקטרג עליו. איך מסוגרים אותו? איך משמידים אותו? אתה יודע איך משמידים אותו? תשובה! תשובה משמידה אותו, עושה תשובה, אתה משמיד את הקטגור. זה מה שצריך לעשות. אבל להיות ואדם דיבר לשון הרע, הוא בנה קטגור. מה עושה הקטגור? הוא מתלבש על האדם, והוא זה שמוציא החולי את החולי ואת המכה שהאדם מקבל. לכן הוא מקבל צרת. ממה הוא מקבל צרת? מקבל צרת מהמלאך הזה שהוא ברא מהלשון הרע שלו, הוא נכנס בתוך הגוף של האדם. אז למה זה יוצא החוצה בתור צרת? אתה יודע למה זה יוצא החוצה בתור צרת? בגלל סיבה אחת. כי הגוף של היהודי קדוש, אומר האלשיך הקדוש. והיות והגוף של היהודי קדוש, הגוף שלו פולט החוצה את הצרת. פולט החוצה. למה? כיוון שהוא קדוש, הגוף שלו קדוש. ואם הגוף שלו קדוש, אז הגוף דוחה החוצה. כמו שיש חומרי ניקוי שדוחה כתמים, הגוף של היהודי הקדוש דוחה את הלשון הרע. שואל רבנו בחיי, אז למה זה רק בלשון הרע? למה מי שגונב לא יוצא החוצה? המלאך המקטרג. למה מי שאני יודע מה משקר לא יוצא החוצה? למה זה דווקא שם? אומר רבנו בחיי, אתה יודע למה? שכוח הטומאה השורה על המצורה חזק יותר מכל האבונות. למה? כי טעם טומאת מצורה, כי בא פרחה עליו מכיתות כוחות הטומאה הנאצלות מן הנחש הקדמוני, אבי אבות הטומאה. מי הראשון שדיבר לשון הרע? הנחש. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא שדיבר לשון הרע? מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? כל אומן שונא בני אומנותו. קדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה, לכן לא מרשה לנו לאכול מעץ הדעת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אתה דיברת על היצרת, מה הוא נתן לו? נתן לו חברבורות, נהיה עליו כתמים. כתמים של צרת, אומר המדרש שבוע הבא. למה יש לנחש כתמים? רדל, זה הצרת שהוא דיבר, דיבר לשון הרע, לקדוש ברוך הוא קיבל צרת. אנשים מאוד אוהבים להתייפות עם הצרת הזאת. קונים תיקים, ארנקים, מהצרת של הנחש, והוא רשם, שלמים הרבה כסף על הצרת הזאת, שיהיה לך בנעליים, סמנים של הצרת. תזרוק את זה מהבית שלך, מה אתה מחזיק צרת של נחש בתוך הבית שלך? מה אתה מחזיק את זה בכלל? אבל אנשים אוהבים להתייפות מצרעות של נחשים, מזה הם נהנים. אומר לאבנו אבנו, הרבנו בחיי, אתה יודע למה זה יוצא החוצה? רק מתי שאתה מדבר לשון הרע? כי זה בא מחטא הנחש הקדמוני שהתחיל בלשון הרע. כך הוא כותב. רבותיי, המעלה של עם ישראל זה במה? שיוצא להם צרעת החוצה. אומר הרמב"ן, תדע לך, זה אות ופלא בעם ישראל. זה אות ופלא. הרמב"ן כותב את זה בסוף הפרשה לגבי ניגי בגדים. אומר, איפה יש לך צרעת שבאה על הבגד? צרעת על הגוף, אתה שמעת, אצל פרוי, אצל בת יבת פרו, צרעת נעמן, אתה מוצא צרעות, אבל על הבגד? בגד זה כולו רוך נייס. איך זה מגיע? מגיע צרעת? זה פלא, אומר הרמב"ן. זה מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל. אתם העם שלי, אתם העם הקדושים. אני נותן לכם איתות. בבקשה, זה יוצא החוצה, תיזהרו. רבותיי, צריך לדעת שהצרעת הזאת שיהודי מקבל, זה לא צרעת גשמית, זו צרעת רוחנית. היא לא מדבקת. היא לא מדבקת. מאיפה אנחנו יודעים שהיא לא מדבקת? כי באים לכהן בכל המועד ואומרים לו, אדון כהן, אתה יכול לראות רגע אם זה צרעת או זה פריחה בגלל החמסין שהיה בבני ברק? תסתכל רגע. הוא מסתכל, אומר, אדוני, עכשיו חג, תבוא אחרי החגים. מתי מתחילים הדיאטה? תבוא אז. אחרי החגים. אני לא מסתכל בנגעים לחגים. חתן בא אליו. אומר לו, בבקשה, אדון כהן, תסתכל רגע, אתמול התחתנתי, תראה. חתנת? לא מסתכל, תבוא אחרי השבע ברכות. לא רוצה לשלוח אותך מהבית. שאלתי פעם את הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, איך יכול להיות שחתן יש לו נגעים? זה כזו שאדם שמתחתן מוכלים לו? שאלתי אותו, יכול להיות שיש חתן נגעים? אז הרב שטיינמן שאל אותי, מיני ובי, תגיד, אחד שמתחתן מתכפר לו אבונות יותר מיום כיפור או פחות מיום כיפור? אה? יותר? אם היה יותר הייתי מתחתן כל שבוע. אז אני, מתי מתכפרים אבונות? מתי מתכפרים אבונות? כמו יום כיפור, מקסימום. אמר לי הרב שטיינמן, ביום כיפור גם לא נמחלים כל העוונות. על עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר. לשון הרע זה לא בן אדם למקום. זה בן אדם לחברו שמצטרף לזה. גם איסור שבן אדם למקום, זה ודאי לא מתכפר. טוב. אחד רצה לומר לי שאולי הוא דיבר על חמותו באותו לילה. טוב. ככה מישהו רצה לומר לי, אבל כמובן שאני דחיתי אותו מכל וכל. לא יכול להיות שחתן על הלילה לראשון חמותו, לא נראה. אה? כל עוונותיו, בן אדם למקום. הבן אדם למקום. בן אדם למקום כל עוונותיו, בן אדם לחברו צריך לבקש סליחה מחברו,
כי ביום הזה יחפר עליכם מכל חטאותיכם, לטהר אתכם מכל עוון, נכון? כי ביום הזה יחפר, על מה מחפר? חוץ מעבירות שבן אדם לחברו. אם לא ביקשת סליחה מהחבר, הוא לא מוחה לך גם עד כדי כך, שחלק מרבותינו אומרים, שאם עשית תשובה על הבן אודם למוקם, שבבן אודם לחברו, הקדוש ברוך הוא לא מוחה לך עד שרצה את חברו. עד כדי כך, כותב רבי ישעיהו פינטו, הריב שם במסכת יומא. רבותיי, כותב החופץ חיים, אנחנו היום אין לנו צרת, אנחנו לא מבינים איזה מתנה טובה, והיה! מגיע לך צרה, תשמח. מה תשמח? מי שיש לו פה רכב יודע שאם נדלקת נורה באוטו, נכון? נדלקת נורה, פתאום אתה רואה כזה נורה שמישהו מחזיק פחית עם שלוש טיפות. מה זה אומר? מה זה אומר? נגמר השמן, נכון? נדלך, אתה רואה פח שמן עם שתי טיפות, נראה לך נס חנוכה, נכון? נדלך כזה, מה אתה עושה מיד? שובר ההגה, נכנס לתוך מוסך, מושך המריק, מחבא מנוע, נכון? מה אומר? יפה מאוד. נכנס למוסך, אומר, נדלק לי נורה. הוא מוציא את המד, הוא מסתכל לחוץ, נשאר לך שתי, שתיים אחרי זה, מה היה? עוד שתי דקות, לא היה אוטו. היית עושה מדורה, חבל, היית מביא את רבי שמעון בר יוחאי, היינו עושים חפלה. מה קרה לך? איך נכנסים ככה? טוב, מביא יד 5 ליטר שמן, מכניס בתוכו, אומר, אבל איך יכול להיות שיתרוקן ככה? תקה מלמטה, אומר, נקרא לך גומיה, חכה 2 דקות, נרים אותך על הליפט, יצאת 300 שקל, השמן עם השלייפטה, כי בעבדים זה הכל ברחה, 500 שקל יצאת. אם היית ממשיך, אתה נמצא עכשיו בכביש לבאר שבע, פתאום נדלק, הלך האוטו, נדלק לך הנורה, זה טוב או לא טוב? בטח טוב. והיה, תשמח שנדלק הנורה, אחרת היה נשרף האוטו. והיה, אומר, תגמר, לשון שמחה, מה אתה שמח? טוב שנדלק המנורה, נדלק המנורה, לא נשרף המנוע. ברוך השם, נשרף המנוע זה 20,000 שקל, זה סיפור. שמש 300 שקל, 400 שקל יצאת. על 20,000 שקל, שמחה גדולה, מי יכול להוציא כזה הוצאה? השם ירחם. רבותיי, לכן כתוב והיה לא שנשים חן. אומר חופץ חיים, היום אין לנו שרד, ברוך השם, הכל בסדר, אנחנו חיים, ברוך השם, סימן טוב. אומר חופץ חיים, אוי לוי ואוי לנפשוי. אומר הפסוק, שומר פיו ולשונו, שומר מצרה, צרות נפשו, אומר חופץ חיים, אומרים חז"ל, אל תקריא שומר מצרות נפשו, מצרת נפשו, מצרות נפשו, אלא מצרת נפשו. אומר חופץ חיים, אדם שלא עשה תשובה, לפני שהוא הסתלק מן העולם על לשון הרע, הנגע הצרה הדבוקה בנפש שלו, זה מה שכתוב. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, הצרה נכנסת בנפש, לא בגוף. ומה קורה אז? ואחר פטירתו כותב החופץ חיים, שתצא הנפש מהגוף, תתגלה צרעתו לעיני הכל, וכל עוד שתהיה דבקו, חילת הזוהמה הזאת בנפש, בוודאי לא יבוא מנוגה בהיכל השם. יבוא למעלה? הוא לא נכנס בכלל. הוא לא נכנס בהיכל השם בגן עדן, אומר חופץ חיים. ויצטרך לשבת בדד למעלה, חוץ למחנה, אם לא עשה תשובה כראוי. הוא מביא שם גם בספר הקונה, שהעניות שקולה כצרת. ולכן אדם שצריך לקרות בצרת, זוכה בדור הזה, שנותנים לו מכה של עניות. הוא נהיה עני. ועל ידי זה הוא נהיה עני, אז הוא נעשה שפל ברך, אז הוא לא כבר בעל גאווה, הוא לא מדבר על אחרים. מי מדבר על אחרים? אחד שברוך השם המצב שלו טוב, אבל אחד שנזקק לאחרים, הוא לא מדבר על אף אחד, הוא לוקח את הכל באהבה. ולכן הוא אומר, זה שעם ישראל מקבל צרת, זה מעלה של אדם. אדם, המעלה הכי גבוהה שיש לנו, אדם, כי יהיה באור בשרו שאתו ספחת ובהרת. אומות העולם, הגוף שלהם מטומא, הגוף שלהם טמא, כל כולו מתחילתו ועד סופו. גמרא במסכת שבת, עם ישראל שעמד למרגלות הר סיני, אומרת הגמרא, פסקה זו המתן. אומות העולם שלא עמדו על הר סיני, נשארה זו המתן. פירוש דבר, הם מזוהמים, אז אצלהם זה לא שום דבר. לא פורח, הצרת שיש להם זו צרת מדבקת. יש בית חולים למצורעים בירושלים, לפני 50, 60, 70 שנה, היו אנשים שם, מתאשפזים, או 80 שנה, מתאשפזים, בית חולים מצילקקי, בית חולים למשוגעים. אומר האלשך הקדוש, אתה רוצה לראות שהצרת הזאת היא לא, היא לא גשמית, אלא רוחנית? כתוב והובא אל הכהן. מה זה לכהן? תלך לרופא אור, מה קשור לכהן? אם כתוב והובא אל הכהן סימן שמה, זה לא קשור למחלות. למה זה קשור? לדברים רוחניים, זה לא קשור בכלל לחלק של מחלות. כתוב והובא אל הכהן ולא הובא אולי לרופא. מה עושה לו הכהן? אומרים חז"ל בתוספתא בנגעים היה בא אצל כהן. והכהן אומר לו צא ופשפש בעצמך וחזור בך שאין הנגעים באים אלא לשון הרע ונצרת בה אלא גסי הרוח. אומרים לו, תשמע, אתה מקבל צרת, על מה? על לשון הרע. אומרים חז"ל בתור הסקויינים. מה אומר לו הכהן? דברי כיבושין. אומר לו, בני, אין הנגעים באים אלא לשון הרע, שנאמר, ישמר בנגע הצרת, ישמור מאוד, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. אומר הספורנו, וראו הכהן גזירת הכתוב, שלא תהיה טומאת נגעים וטהרתן, אלא על פי כהן. רק כהן
הוא זה שפוסק אם זה צרעת או לא. למה? כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו. ומה יגיד לו? יגיד לו לפשפש במעשיו, והתפלל עליו, והתפלל הוא על עצמו, ובכך יבשע. אומר השח על התורה דבר נפלא, כי הנה בדרך כלל באה צרעת הלבון אשר לא שמר על פתחי פיו מלדבר לשון הרע. ורוצה השם יתברך שאדם זה ייתן לליבו לתקן את אשר עיוות, על כן ציווה השם יתברך שבעת שיראה בו מרן צרעת, המורה כי נחתם אבונו, יסגירנו הכהן שיבת ימים, כדי שאז יערר וישיב אליבו, בעבור מה? או שיבני השם יתברך בהסגר שיבת ימים. אין זה כי בגלל רוע ניב לשוני, אשר פציתי פה לדבר שרה, שעל כן סגר עליי השם את פתח הבית, כדי לרמוז ולפתוח לי פתח לתשובה. שאקבל על עצמי, שמכאן ואילך, גם אני אסגור את פתחי פי, ולדבר דיבורים אסורים. ואם יעשה כן, ישוב בימים ההם, לכן ביום השביעי יהיה טהור. שואל הספר, אלשך הקדוש, למה יושבים שבעה ימים? למה דווקא שבעה ימים? ומזה אומר אלשך ללמוד מוסר, שמה? שימי שנותיו של אדם הם 70 שנה, וישקיב ויראה שהעולם נברא בשבעת ימים בעבור האדם, ואיש אחד צדיק כדאי שיברה העולם בשבילו, ואז ייתן ליבו בהסגר שבעת ימים, כי הוא אחד מהראויים שיהיה העולם נברא בשבילו, ובעתה, באהבותו מאבד העולם שנברא בשבעה ימים ויחזור בתשובה. עד כאן הדברים שיש לנו מסביב העניין הזה. לכן רבותיי, נחזור רק ונאמר, הנושא הזה של הצרעת היא מתנה לעם ישראל, ולכן כתוב והיה לשון שמחה, לא כתוב ויהי לשון צער, והיה לשון שמחה. אדם כי יהיה באור בשרו. מה זה אדם? המעלה הגדולה, הצרעת הזאת היא צרעת רוחנית שבאה על ישראל כדי שיתקנו את עצמם. ולכן נאמר אדם, אדם שמדבר לשון הרע, רוצה לפרק את האחדות של עם ישראל שנקראו אדם. מה זה הסמל של אדם? אומר לנו החוסן ישועות, אדם זה מלשון של יחדות, זה הלשון של אדם. אין אדמים ברבים, אדם זה הסמל של אחדות. אחד שרוצה לפרק את האחדות, והיה באור בשרו, שרט או ספחת או בהרת. עד כאן הדברים שיש לנו מסביב לעניין של הצרת. אם אלה הדברים רבותיי, בוא נלמד בסייעת הדשמיה את פרשת המפטיר שנקרא בשבת זו, מתנה נוספת שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל. אנחנו לא הולכים עכשיו לדבר על המתנה הזאת, כי המתנה הזאת דיברנו עליה בשנים עברו בהרחבה. המתנה הזאת של החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מה יש במתנה הנפלאה הזאת שנקראת החודש הזה, המצווה הראשונה שקיבלו ישראל? אומר רש"י בתחילת חומש בראשית, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. זה המצווה הראשונה שקיבלו ישראל. מה כל כך חשוב לתת לנו את המצווה הזאת? מה יש במצווה הזאת? דברים נפלאים שיהיה בדברי רבותינו, דיברנו עליהם בשנים עברו בפרשת בו, מי שירצה ישמע שם ויוסיף לקח. אני רק רוצה לפתוח בדברי חז"ל במדרש. אומר רבי יהושע בלוי, ילקוט שמעוני עוד קוף צדיק, משל למלך שהיה לו אורלוגין, משל למלך שהיה לו שעון, אורלוגין זה שעון, והיה מביט בו ויודע איזה שעה ביום, היה מסתכל, יודע מה השעה ביום, כיוון שעמד בנו על פרקו, הבן שלו גדל, מסר לו אורלוגין, אמר לו בבקשה הנה השעון, היה דבר יקר ערך, שעון, היום שעון עולה פרוטות, פעם זה היה דבר יקר ערך, לא היה שעון, המושג שעון לא היה, היה שעון חול, היה שעון שמש, שעון ככה על היד שיכלת לראות מה שעה, לא היה. ולכן אדם שהיה לו שעון היה נחשב נכבד. משל למלך שהיה לו אורלוגין. האורלוגין היה שמר אותו המלך כל הזמן. הבן שלו נהיה גדול, אמר בני, הנה המתנה הכי יפה, שעון, קח לך מתנה שעון. כך אמר הקדוש ברוך הוא עד עכשיו. אני הייתי מעבר חודשים והייתי מעבר שנים. מכאן ואילך הם מסורים בידכם, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים. נתתי לכם מתנה את השעון, אתם תכוונו תגידו מתי פסח, אתם תכוונו תגידו מתי ראש השנה, אתם מקבלים אומרים מתי יום כיפור, הכל החלטה בידיים שלכם, אתם מחליטים ראש חודש, יום אחד ראש חודש, יומיים, הכל בידיים שלכם. משל למה הדבר דומה? אומר המדרש רבה, משל למלך שהיה לו אוצרות מלכים, זהב וכסף, אבנים טובות ומרגליות, היה לו בן אחד קטן, היה אביו משמר את הכל כדי שהבן יגדל. כיוון שגדל הילד, אמר לו אביו, קודם שהיית קטן שמרתי, עכשיו אתה על פרקך, כך. כך הקדוש ברוך הוא היה משמר את הכל שנאמר, והיו לאותות ולמועדים. כיוון שעמדו ישראל מסר להם הכל, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים. נתן הקדוש ברוך הוא בכוח החכמים והסנהדרין לקבוע מתי ראש חודש. לכן אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, אלה מקראי קודש. ומחזל, אשר תקראו אותם, אל תקראו אותם, אלא אתם ומחזל,
אפילו שוגגים, אפילו מסידים. כי מה ממה ישראל טעה? אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאתם קובעים, אני הולך אחריכם. זה המתנה הנפלאה הזאת. עד כדי כך שחזל במדרש רבה, וכך בירושלמי בראש השונה. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, רבותיי, מחר ראש השנה, תכינו במה, תביאו סנגורים, תביאו קטגורים, מחר ראש השנה. בסוף, בבוקר, הקדוש ברוך הוא לא מגיע. אמרו, מה קרה? למה הוא לא מגיע? אומר, בלמטה עדיין לא קידשו את החודש, צריכים להמתין. יקדשו את החודש, אז יהיה, לא קידשו, אז זה מחר יהיה ראש השנה. הקדוש ברוך הוא יודע בחשבונו שמחר בבוקר ראש השנה, אומר למלאכים, תבואו סנגרים, תבואו קטגורים, מתחילים לדון מחר. אבל למטה לא קידשו, לא קידשו, אין ראש השנה, אין ראש השנה, ממתינים, עד מתי שיקדשו למטה, ואז יש ראש השנה. עם אלה הדברים, אני רוצה קצת לדבר על המצווה של החודש הזה לכם ראש חודשים, וללמוד מנה משהו יפהפה בעבודת השם. רבותיי, המצווה הראשונה, החודש הזה לכם ראש חודשים, נפתח בפסוק שהמילים כופלים את עצמם, בהתחלה ובסוף. החודש הזה לכם ראש חודשים. אז למה אתה ממשיך ראשון ולכם לחודשי השנה? זה אותו דבר. החודש הזה לכם ראש חודשים, זה אותו דבר, כמו שכתוב, ראשון ולכם לחודשי השנה. מה אנחנו אומרים? ראש וראשון לכל דבר שבקדושה. אמרת כבר. אמרת כבר, החודש הזה לכם ראש חודשים. למה צריך עוד פעם? למה אתה חוזר על זה? ראשון הוא לכם לחודשי השנה. שאלה ששואל המגלה עמוקות, בפרשת בו מגלה עמוקות החדשים. יש הישנים, יש עכשיו יוצא מכתבי יד החדשים. הוא שואל שאלה נוספת, למה כתוב פעמיים לכם? החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כבר אמרת לי, אבא לי, אמרת. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לחודשי השנה, ראשון לחודשי השנה. למה צריך לומר, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, ראשון לחודשי השנה. מה צריך את הלכם הזה עוד פעם? שאלה נפלאה. שאלה נוספת הוא שואל, וזה גם שואל הספר שמן ראש בהרחבה גדולה. מתחיל בזה, נגמר בהוא. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. התחלת בזה, תגמור בזה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון זה לכם לחודשי השנה. למה אתה מתחיל בזה? גומר בהוא. שאלה נוספת שואל המגלה עמוקות. בכל התנ"ך יש 24 פסוקים שמתחילים ב-A, נגמרים ב-A. 24 פסוקים. לא בדקתי, אבל אני אומר מה שהמגלה עמוקות אומר. 24. אחד מהם זה זה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מתחיל בה ונגמר בה. מה העניין הזה? שהציווי על קידוש החודש מתחיל בה ונגמר בה. כך שואל הספר מגלה עמוקות. טוב, לפני שנתחיל, דבר ראשון בוא נלמד. מה זה המילה החודש הזה? הזה, אומרים חז"ל במדרש רבה, שמשה רבינו נתקשה בעניין קידוש החודש. נתקשה בקידוש החודש. לכן הקדוש ברוך הוא הראה לו באצבע. איפה שכתוב זה, זה מוירה באצבע. החודש הזה הראה לו לבנה בחידושה, ואמר לו, ככה היא נראית. אתה רואה? החודש הזה לכם. ככה היא נראית. איפה שכתוב זה, מורה באצבע. רבותיי, בכמה מקומות משה רבינו התקשה? כולם יודעים להגיד שלושה משלוש מקומות. מה עם שלושת המקומות? החודש, שקלים ומנורה. זה השלושה שיודעים כולם לומר. בחז"ל יש עוד. בחז"ל יש עוד שרצים, ובחז"ל יש גם שמן המשחו, בחז"ל יש גם שחיטה, יש הרבה, אבל כידוע זה השלושה דברים האלה. עד כדי כך שהזוהר בראיה מהמנה, בפרשת תרומה אומר, אתה רוצה לזכור? תזכור את השם מוישה. השם משה זה יגיד לך מה הוא לא ידע. מם, מנורה, שין, שקלים, היי החודש. תמיד תזכור, מה משה לא ידע? תזכור משה. משה מה אומר? אומר לך משה, אומר לך מנורה, שקלים החודש. יפה מאוד. למטה יש ביור של הניצוצי אורות. אומר הניצוצי אורות, למה אתה הולך כל כך רחוק? גם הסוף של זה. תיקח את הסוף. מנורה זה ה', שקלים זה מם, ומה עוד? החודש זה שין. שין מם ו-ה', גם הסוף של זה זה משה. אז גם ההתחלה, משה, גם אם שכחת את ההתחלה, תזכר בסוף. יפה מאוד. אז זה משה. זה משה, יפה מאוד, הכל משה. אתה יודע, משה, זה מה שהוא שכח, יפה מאוד. טוב, רבותיי. מה קשה בזה? זה סיפורים שלמים, מה קשה? המגן המוקס החדשים, יש לו מהלך שלם, שמשה רבינו התקשה, לא בקידוש החודש בעצמו, אלא למה הקדוש ברוך הוא צריך להביא כפרה, הביאו עליי כפרה שמיעטתי את הירח, למה הוא צריך להביא כפרה? זה מה שהתקשה משה רבינו, כך הוא מבאר. טוב, למדנו מכאן שלכן כתוב הזה, אז מה זה אומר זה? זה מורה באצבע, נכון? הנה, זה החודש הזה לכם, וזה מעשה המנורה, תראה מה אני עושה, זה מעשה המנורה, אז הכל מורה באצבע, זה ייתנו, משה רבינו אדם מחצית השקל, הוציא לו הקדוש ברוך הוא מטבע של אש מתחת כזה הכבוד, ואמר לו, זה ייתנו, אתה רואה, כזה נותנים, יפה מאוד, אז מה זה זה? זה מורה באצבע, זה המילה זה,
רבותיי, בא ספר שמן ראש ואומר דבר נפלא. כתוב בגמרא במסכת בבא קמא על הפסוק אשר יאמר כי הוא זה. על מה הפסוק הזה מדבר? הפסוק הזה מדבר, אומרת הגמרא, על מוידה במקצז אשר יאמר כי הוא זה, עד דבר אלוקים יבואו דבר שניהם. אומרת הגמרא, על מה זה מדבר? על מודה במקצז. אחד שמר על שתי בהמות, על אחד הוא אומר פשעתי, השני אומר לא. יש כופר הכל אומר אין כלום כי לא היה כלום. יש כזה, זה כופר הכל, כופר הכל. יש אחד שהוא מוידה במקצז, אומר על בהמה אחת אני מודה שפשעתי, על השנייה לא, השנייה היה אונס, אז הוא מודה במקצז. אשר יאמר כי הוא זה. שואל רב אברום בן אגרו, איך אתה לומד מהפסוק הזה? איך אתה לומד מהפסוק הזה את העניין הזה שהפסוק אשר יאמר כי הוא זה מדבר במוידה במקצז? אמר רב אברום בן אגרו חידוש עצום. הוא זה נסתר, זה נגלה. אשר יאמר כי הוא זה, חלק הוא מסתיר, הוא אומר שם לא פשעתי, וחלק הוא מודה, זה נקרא זה. אשר יאמר כי הוא זה, ההוא זה נסתר, והזה זה גלוי. ככה אומר רב אברום בן אגרו. בא רבי מאיר שפירא מלובלין, ואומר לנו יסוד נפלא. רבותיי, לפני שבועיים, היינו בפורים, אתם זוכרים? פורים, לפני שבועיים, ביום חמישי היינו בפורים, נראה לנו לפני 7 שנים, לפני שבועיים זה היה. בטח עוד נשאר לכם 7.5 טון מממתקים, ברוך השם. טוב, בקיצור, יש לך מה? בסייעתא דשמיא, שבועיים מפורים. אסתר המלכה מכנסת את המשתה ביום השני, מכניסה שעות אחשוורוש, תגידי, מה את רוצה ביום השני? אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי. אבל מה? להשמיד, להרוג ולאבד. מה? שואל אחשוורוש, מי הוא זה? ואיזה הוא אשר מלאו ליבו? מה זה השאלה הזאת? מי הוא זה ואיזה הוא? תגיד את שם, מי זה? מי הוא זה ואיזה הוא? מה זה? מה זה? מה זה? זה חקירה נגדית נשמע כזאת. מה? תגיד ישר, מה הסיפור שלך? מי הוא זה? מה זה? אומר מאיר שפירא מלובלין, רבותיי, ישבו השניים האלה, אחשוורוש ביחד עם המן בחדר, ישבו שניים בחדר ותכננו להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים. אומרים חז"ל, תדע לך, שניהם שנו את היהודים אותו דבר. משל לבעל התל ולבעל החריץ, אומרת הגמרא. אחד היה לו הר, זה אחשוורוש היה לו הר, המן היה לו בור. ההוא, יש לו בור, לא יכול לזרוע בתוך הבור. מה אתה יכול לעשות בור? אתה יכול להתחבות כשיש מחבלים, אתה יכול להיכנס שם. מה אתה עושה? הוא יש לו הר, הוא לא יכול לזרוע על הר, מה יכול לעשות? סלפנינג, מה זה בהר? הוא רוצה לזרוע, אבל הוא לא יכול לזרוע על הר. מה יזרוע על הר? הוא רוצה ליישר את השטח. מה, יביא עכשיו 50 משאיות לפנות את זה? הון עתק. הוא כל הזמן חושב מה לעשות, מה? ללכת להוריד את כל ההר לתוך הבור, אבל אולי הוא רוצה בור, אולי הוא רוצה לבנות שם חניון תת-קרקעי. מה יעשה? ימים נפגשו שניהם ביחד. אומר לו בעל הבור לבעל ההר, תגיד, כמה אתה רוצה על ההר הזה? אומר, מה אתה צריך את ההר? אומר, אני רוצה לסתום את הבור. אומר, קח אותו בחינם, רק תפנה לי את הכל, תיישר את השטח. ככה, משל אחשוורוש יש לו הר, יש לו את היהודים, והמן רוצה את הבור כדי לקבור אותם. הוא אומר, כמה אתה רוצה על ההר הזה? כמה אתה רוצה שאני אקבור אותם? לא רוצה כסף, תקבור אותם. כך אומרים חז"ל במדרש. משל לבעל התל זה אחשוורוש, משל לבעל החריט זה המן. כך אומרים חז"ל. רבותיי, בא המן, אומר לו, בוא, אתן לך 10 סמיקר כסף. מה פתאום? הכסף נתון לך, לא, אל תגיד כסף. שום דבר, יש תוכנה של פקסוס, אתה השתגעת? אל תדבר על כסף. הכל הומניטרי. הכל נעשה על בסיס סובלנות. אנחנו לא הולכים להרוג אותם סתם. מה פתאום? רק מטוב האהבה אנחנו הולכים לקבור אותם. חס וחלילה, שום דבר לא. הכל הומניטרי, מה אתה מזכיר כסף? השתגעת? זה שוחד. אל תדבר איתי על כסף, אבל תשים את זה בצד ליתר ביטחון. שים בצד, לא דיברת איתי על כסף. אם אני אצטרך, שיהיה בצד מה שמונח. יפה מאוד. ברגע שהמן אמר לו, תיזהר, אם מישהו ידע שיש פה פרשה של כסף, אני תולה אותך בכיכר העיר. אני אומר, לא היה כלום כי אין כלום, אני הורג אותך. תזכור, אל תסבך אותי. אל תדאג, הכל בא בלי, הכל עליי. באה אסתר המלכה ואומרת, תשמע, העם שלי להשמיד, להרוג ולאבד. ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי. אבל אתם רוצים להרוג אותנו. חשש אחשוורוש, שמה? שמה המן הוציא החוצה, שיש כאן עסקה של כסף. המן עומד בפרונט, אבל יש מישהו שאומר, יש לי גיבוי מהממשלה, אני מאחורה.
שואל אחשוורוש, תגיד, מי הוא זה ואיזה הוא? תגידי, את יודעת מי נמצא בפרונט ומי בנסתר? מי הוא זה? הוא זה בנסתר? הוא, זה זה בגלוי. מי הוא? תגידי לי מי הנסתר ומי הגלוי. אמרת לה, שטר, אני לא יודעת מי הנסתר. איש צר ואויב המן הרע הזה. אני יודעת, זה המנובל הגלוי. לא, לא מדבר כרגע על הנסתר. נשאיר את זה, תפל לך יותר מאוחר. כרגע תפל בזה. יוצא שמה? שהחשוורוש שרצה לדעת מי הנגלה ומי הנסתר, איך הוא שואל? מי הוא זה ואיזה הוא? יפה מאוד. כך אומר המהר"ם שפירא מלובלין, דבר נפלא. רבותיי, אם ככה נחזור לשאלה. החודש הזה לכם ראש חודשים זה... מה זה? נגלוי. ראשון הוא לכם זה... נסתר. סימן שבחודש ניסן מה יש לנו? יש לנו חלק אחד שהוא גלוי, ויש לנו חלק שהוא נסתר. עכשיו צריך לפענח. החודש הזה לכם ראש חודשים, זה החלק הגלוי, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, זה הנסתר. איפה הגלוי ואיפה הנסתר? בוא נלך לפסוק נוסף, סוף פרק י' ב', פרשת בו. ליל שימורים הוא להשם, להוציאה מארץ מצרים, הוא הלילה הזה להשם, שימורים לכל בני ישראל לדורותם. שמעת איך אומר הפסוק? ליל שימורים הוא להשם. מה זה ליל שימורים הוא? מה זה? נסתר. להוציאה מארץ מצרים, הוא הלילה הזה, זה מה? בגלוי. גם ביציאת מצרים יש לך חלק שהוא נסתר וחלק שהוא גלוי. מה נסתר ומה גלוי? זה אנחנו רוצים לבאר. באה הגמרא, מסכת ברכות, ושואלת, למה משה רבינו אמר למצרים שהקדוש ברוך הוא יוציא אותם ממצרים, יביא את מכת בכורות, כחצות הלילה, כחצות הלילה. למה כחצות? שיגיד בחצות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, מחר בחצות, למה אתה אומר כחצות? כך אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, משה סבר שמא יטעו הסתגנני פרעה, והם לא יודעים לכוון את השעה, ויהיה כאלה שיגידו כבר עבר חצות וזה עוד לא בא, יש כאלה שעוד לא בא חצות וזה כן בא, ויגידו שמשה רבינו בדי. לא, נפלא ברצי, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, ואם יחשבו שמשה רבינו בדי? כבר, הוא אמר ב-12, כבר 12 ו-5, לא היה, עד שהוא אומר לא היה, פתאום תכף הוא מת. הוא לא התפיק אפילו להגיד היה, אמר לא ואיננו. הוא חשם, זהו. אז מה קרה? זה הוא טעה ב-5 דקות. לא, הוא טעה, והוא אמר ב-12, כבר 12 ו-3 דקות, עוד לא נפלנו, עוד לא אמר נפלנו, כבר לא פה. אז מה הסיפור שלך? כן יגיד, לא יגיד. מה משה רבינו? תגיד מה חצות, טעו? טעות שלהם. יש לך בעיה, תלכו בבקשה, תחליפו את הבטריה. מה זה נוגע אליי? תגיד מה שאתה רוצה. יש טעות, מה אתה מתרגש? ככה שואל הספר שמן חור. שאלה נוספת רבותיי. הנביא בספר מיכה אומר, כימי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. בכמה ימים יצאנו ממצרים? יום אחד, לא? לא ככה. בחצות הלילה בא פרעה. פרעה עם פיג'מה באמצע הלילה שרים הילדים, לא? באמצע הלילה, תצאו, אומר רבותיי, אנחנו לא יוצאים בלילה, גנבים, אנחנו נצא בבוקר בעזרת השם, הכל בסדר, לא לדאוג. בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם, ביום אחד יצאו כולם, בעצם היום הזה, בכל רעש גדול, בבוקר, מצרים מקברים את המתים שלהם, עם ישראל יוצא, ברוך השם, בסייעת. אז למה אתה אומר כימי צאתך מארץ מצרים? כיום צאתך מארץ מצרים, למה ימים? למה אתה מביא כאן יומיים? טוב, כדי לבאר את הדברים רבותיי, בואו נלמד סוגיה בסייעתא דשמיא, לא נאריך ביתר על המידה, כי הנושא הזה באמת אפשר לדבר עליו 4-5 שיעורים על הנושא הזה. הגמרא מביאה במסכת ראש השנה מחלוקת של רבי אליעזר וחכמים. על מה נסובה המחלוקת? אם בתשרי נברא עולם או בניסן נברא עולם. רבי אליעזר אומר בתשרי נברא עולם. רבי יהושע אומר בניסן נברא עולם. יפה מאוד. מה המחלוקת הזו? זה מחלוקת במציאות. מה, יש מציאות? אחד אומר בתשרי, אחד אומר... מה יש לחלוק? על מה המחלוקת? תיגש לאדם הראשון, תגיד לו, סליחה, אני יכול לקבל תעודת זהות? מתי תעודת זהות? אתה יכול להסתכל על תעודת זהות? מתי נבראת? אתה יכול להגיד לי? תקן מה התאריך שמה. כתוב לך א' בתשרי או א' ניסן? מה כתוב אצלך? אומר, זה מחוק. תסתכל מה כתוב בתעודת זהות. מה אתה שואל בניסן נברא העולם? יש תעודת זהות. תשאל את קין מתי הוא נולד, שאל את אבל, תשאל אותו מתי עשו לו יום הולדת. שאל אותו. אבל מה עושות יום הולדת? אתה מראשון, תשאל אותו, מתי עשו יום הולדת? מתי? עשו לך בניסן או בתשרי? תדע לפי זה. לא, מחלוקת, ניסן, תשרי. רבותיי, זה מחלוקת הזאת, זה מחלוקת שהמפרשים, מגלה, כולם עומדים על המחלוקת הזאת. מה המחלוקת הזאת?
המון דברים ישנם. אני לא הולך עכשיו להיכנס לתוך הסוגיה, כי הסוגיה רחבה מאוד. אני רוצה פשוט מאוד לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא, לא יותר מזה. בספר שנקרא מהרש"ו, על מסכת יומא, אומר המהרש"ו, ואני אולי אסביר את הדברים, תשרי וניסן הם מקבילות אחת עם השנייה. מקבילות. אלה חודשים מקבילים מבחינה רוחנית. מה זאת אומרת הם מקבילים? איפה ההקבלה שלהם? אני רוצה לומר דבר נפלא. אומר המהרש"ו, יש שם שנקרא א', ה', ו', י'. אני לא הולך להסביר לכם, מי שרוצה, ילמד את האבן עזרא, מפרשת שמואל, על הפסוק היכה אשר היכה, שם הוא מסביר את השם הזה. אני לא הולך להסביר לכם את זה, זה פשוט דברים שצריכים קצת לשבת, להסביר אותם, ועכשיו ייקח שעה וחצי רק להסביר את זה. אני לא הולך עכשיו לדבר על זה. יש שם כזה, א', ה', ו', י', זה השם. אומר המהרש"ו, השם הזה השם הכי עוצמתי שישנו, והחגים יונקים מזה. החגים יונקים מהשם הזה. בואו נתחיל בתשרי. תשרי. א' זה ראש השנה. כן? י' זה יום הכיפורים. ה' זה חמישה ימים אחרי יום הכיפורים. מה יש חמישה ימים אחרי יום הכיפורים? סוכות. מהיום הראשון של סוכות תספור שישה ימים, מה הגעת? לא הגעת שמיני עצרת, או שנה רבה. אומר המהרש"ו, תחבר את כולם ביחד. מה קיבלת? א', ה', ו', י', כמה קיבלת ביחד? 22. 22, מה זה? לא, שמיני יוצרת. נדבר עכשיו על החגים. היום ה-22. 22, יפה מאוד. עד כאן הדברים של המהרש"ו. המקבילה של השם הזה, א', ה', ו', י', בניסן. א', בניסן, שבת קודש בעזרת השם. בו היה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בשמיים וארץ. אותו יום נטל 10 עטרות, מרא מסכת שבת לפיזיין. איזה יום, שמחה לפני הקדוש ברוך הוא. מה בעזרת השם בשבת? נכוון בסייעתא דשמיא ברוך אתה השם, מקדש השבת וישראל וראשי חודשים. מה נכוון בשם השם? פעם אחת בשנה, מכוונים את שם השם כסדרו. י' ק' ו' ק'. מה אומרים? ישמחו השמיים ותגל הארץ. זה השם הזה. מה זה ישמחו השמיים? יש שמחה למעלה נחנך משכן, ולמטה נחנך משכן. לכן ישמחו השמיים ותגל הארץ. אלה פקודי המשכן, משכן העדות, שתי משכנות ברוך השם נחנך. הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו בתחתונים, נטל 10 עטרות, זה א'. י' בניסן, מה זה? מה זה י' בניסן? שבת הגדול. שבת הגדול, קשרו את הכבש לקרי המיטה, נפלא ביותר, החג הגדול, הנס הגדול שאירע בו. אומר המגיע בשלו, אומר תשמע, צום גדול, יום כיפור נקרא צום הרבה, ושבת נקראת שבת הגדול. אז יש לך משוואה, כותב המגיע על השלה הקדוש. נפלא ביותר. אז מה יש לך? י' זה יום שבת הגדול. חמישה ימים אחרי י' מה מגיע? פסח, יפה מאוד. ושישה ימים אחר כך? לא, שביעי של פסח. שביעי של פסח. אז יש לך חגי תשרי מול חגי ניסן. יש לך מהרש"ו? כך מביא המהרש"ו. נפלא ביותר. אותם דברים תמצאו בשלו בתחילת צוחים. נמצא שבתשרי נברא עולם ובניסן התגלה החידוש. וכל מה שאתה מוצא בתשרי, אתה מוצא בניסן. יום ראשון ראש השנה, וביום העשירי יום הכיפורים, והם כנגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם. כן, ראש חודש ניסן, ראשון לחודשי השנה, ובעשירי בו נסתברו בלקיחת הפסח, ואותו יום שבת היה, ונקרא שבת הגדול שלפני פסח. אם ככה אומר, כמו שהצום הזה נקרא צום הרבה, גם השבת נקראת שבת הגדול. ונקראת בשם צום הרבה, ויום הכיפורים מעין עולם הבא. אין בו לא אכילה ושתייה, וכן שבת הגדול. רומז ליום שכולו שבת הנצחי. למדנו מכאן שמה? שיש לנו ביחד הגבלה בין תשרי לבין ניסן. מצאת חברים מחברים אחד את השני. טוב, עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להיכנס לחיבור הזה בסייעתא דשמיא ולומר מתורתו ומשנתו של הארי הקדוש. אומר הארי הקדוש, אין מחלוקת. שניהם לדבר אחד מתכוונו. הגמרא במסכת ראש השנה שואלת, היום שאתה אומר היום הרת עולם, היום הרת עולם, כשיטת מי אתה אומר את זה? גמרא בראש השנה, בדף כ"ז כמדומני, אומרת הגמרא, היום שאתה אומר היום הרת עולם, כשיטת מי אתה אומר את זה? אומרת הגמרא, כשיטת כרבי אליעזר שאמר בתשרי נברא העולם. מה זה הרת עולם? אומר הארי הקדוש, הרת זה מלשון הריון. ההיריון של העולם היה בתשרי, הלידה הייתה מתי? בניסן. איך אומר הנביא בספר יחזקאל על יציאת מצרים? ומולדתייך ביום הולדת אותך, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, הלידה של עם ישראל הייתה בניסן. מתי ההיריון? ההיריון היה בתשרי. לכן אנחנו אומרים, היום הרת עולם מלשון הריון. המחלוקת היא אחרי מה אתה הולך.
האם אתה הולך אחרי ההתחלה של ההיריון, כי בלי ההיריון לא היה לידה, או שאתה הולך אחרי הלידה, כי בלי ההיריון, בלי הלידה לא שווה ההיריון. זה המחלוקת ביניהם. רבי אליעזר אומר, הולכים אחרי ההיריון, ההיריון היה בתשרי, הלידה הייתה בניסן, זה המחלוקת ביניהם. ושניהם לדבר אחד, אחד משלים את השני. הוא לא חולק שההיריון היה בתשרי, והוא לא חולק שהלידה הייתה בניסן. זה מה שיש לנו. ככה אומר האר"י הקדוש. אם ככה רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל בעזרת השם ללכת הלאה, לבאר דבר נפלא ביותר. יש דבר נפלא, שהדברים האלה כתובים בכמה וכמה ספרים, נאמר את היסוד שלו דבר ראשון, ואחרי זה נראה את הדבר, את העומק שבו. יש שני חודשים, תשרי וניסן. תשרי הוא חודש של תשובה מהירה, וניסן הוא חודש של תשובה מאהבה. ישנם שני חלקים, יש חלק אחד של תשובה, שנקרא תשובה מאהבה, זה חודש ניסן. יש חודש שנקרא תשובה, חודש תשרי. אמרנו שחגי תשרי מקבילים לחגי ניסן. א' מול א', מול ראש השנה. י' מול י', יום הכיפורים, מול שבת הגדול. אז יש השלמה אחד בשני. אמר האדמור, השר שלום מבית דבר נפלא. ישנם שני ימים בשנה שהם קדושים וקדושתם שווה. ליל הפסח ויום הכיפורים. יום הכיפורים ופסח אותו דבר. אלא מה? יום הכיפורים משפיע יראה ופסח משפיע אהבה. ככה אמר האדמור רבי השר שלום מבלז. בא הספר בוצינא דנהורא ואומר על זה דבר נפלא. ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, כי הנה תשרי נקרא בשם זאת. למה הוא נקרא בשם זאת? כמו שנאמר, בזאת יבוא הארון אל הקודש. וניסן נקרא בחודש זה, החודש הזה לכם, ראש חודשים. מה אומר הפסוק? ועבדת את העבודה הזאת. מה זה העבודה הזאת? של יום הכיפורים, בחודש הזה. מתי? בפסח. כך אומר הספר בוצינא דנהורא. דהיינו שמצאת מכנה משותף. אלא מה? יש לך חלק אחד שהוא בעירה, וחלק אחד שהוא מאהבה. אמר השר שלום מבלז דבר נפלא. רבותיי, תשימו לב. בראש השנה לא נוגעים באגוזים, נכון? אף אחד לא אוכל אגוזים, למה לא אוכלים אגוזים? אגוז מצריח חטא, נכון? זה לא חטא מלא, חטא מלא זה 18, ואגוז זה רק 17, בסדר, בלי הקליפה, בסדר, יפה מאוד. אז זה אגוז בלי קליפה, בלי האלף, מה נשאר לך? אגוז נשאר לך 17, יפה מאוד. חטא וטט זה גם כן חטא, יפה, לא אוכלים אגוזים! מפורט יוסף כמה עם ישראל זהירים במצווה הקדושה והנעלה הזאת. שנה אחת, ערב יום כיפור, ערב ראש שנה, מתקשר להם מישהו, תאמינו לי, אולי שעה לפני כניסת החג, מתקשר מישהו שאשתו עשתה עוגת דבש, והכניסה בתוך האגוזים. מה לעשות? אמרתי לו, תאכל ושיהיה לך שנה פנטסטית. אומר הרב, אבל יש אגוזים בתוכו. אמרתי לו, אם לא תאכל את זה, יהיה מריבה בתוכו. זה חטא יותר גדול מהאגוזים. אני לוקח את החטא של האגוזים עליי. אגוז עליי, ברוך השם. אני מצטרף ליחידת אגוז, הכל בסדר. ברוך השם, הכל בסדר. אגוזים! מה נחת? לא אסור לאכול אגוזים. אבל אחד, הולכה לעשות מלחמת עולם על אשתו, אני חסת אגוזים? השם השם ירחם. כמעט הלך לחסל אותה בראש השנה. יום טוב שני, אפשר לעשות לוויות. מה קרה לך? הכל בסדר? אגוזים, אחר, נפלה, מה קרה? שזה להשבית את השמחה? להחיב עם האישה? מעשה באותו חסיד שרב עם אשתו, גמרא מסכת ברוכת, בערב ראש השנה, בשני בצורת. מה קרה לכם? לריב בראש השנה? כעס בראש השנה, עבירה יותר גדולה מאשר לאכול אגוזים. טוב, לא אוכלים אגוזים. מה עושים ביום א', ביום א' לראש השנה הולכים לנהר, ומה עושים לנהר? תשליך. ואחרי שגומרים את התשליך, מה אתה עושה? אתה מכניס את היד לכיס ושופך הכל. למה? לקיים מה שנאמר. ותשליך במצולות ים, ברוך השם, זורקים את כל העוונות, ברוך השם, חוזרים הביתה, ברוך השם, איפה העבירות? הוא אומר, בים, זרקתי הכל בנהר, לא נשאר כלום, יפה מאוד. אז אין אגוזים וזורקים את העבירות. שאל השר שלום מבל, שאלה מאוד יפה, תגיד, הוא אומר, בפסח חלפו 6 חודשים, 6.5 חודשים מגיע פסח, מה אתה נותן לילדים לאכול? כליות ואגוזים. מה, אתה לא יכול לתת להם כליות ובננות? מה? אגוז זה חטא, מה בפסח אתה כן רוצה להכניס חטא? למה בפרוש שנה אתה לא אוכל ובפסח אתה אוכל אגוזים? אני לא יודע אם היום מחלקים כליות ואגוזים, היום יוצר כבר לגו ודופלו, קצת השתדרגו, אבל בכל אופן, כליות ואגוזים, נותנו שקית עם כליות ואגוזים, נפלא ביותר. בפרוש שנה, לא בפסח אוכלים. מה עושים חוץ מזה?
בראש השנה אתה הולך לנהר, זורק את כל העבירות, בפסח אתה הולך לאותו נהר ולוקח את המים משם כדי לעשות מים שלנו. זרקת עבירות בחייך, מה אתה לוקח משם מים? לך לברז. לא, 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 לנהר, למעיין אני הולך. זרקת שם עבירות, אומר, בסדר, אני לא לקחת אותם. מה אתה לוקח אותם? תשאיר אותם שעה. כך שעה לאדמור מבל. רבותיי, התשובה נפלאה, רבותיי, שימו לב. בראש השנה התשובה שלנו תשובה מאירו. מה קורה שאתה עושה תשובה מהירה? הזדונות הופכים להיות שגגות. שגגות. אתה בא לראש שלום, יש לי מלא שגגות, ראש שלום, קח אותם, זורק אותם, תשתיק במצולות ים כל חטאותם. מגיע חודש ניסן בעזרת השם שבת קודש, אתה עושה תשובה מאהבה, מגיע חג הפסח, זמן חירותנו, סייעתא דשמיא, אתה עושה תשובה מאהבה. מה קורה שעושים תשובה מאהבה? הזדונות הופכים להיות זכויות. אתה הולך לנהר, אומר ריבונו שלום, תביא, כל מה שזרקתי תביא בחזרה. תביא בחזרה מהר, הכל בחזרה, תחזיר, איפה זה עבירות? תביא אותם, איפה הסקית שלי? תביא בחזרה. מה להביא בחזרה? עכשיו עשיתי תשובה, אני לא מוותר על שום עבירה שזרקתי, היה לי 618 פה, ו-14 ו-419 פה, הכל בחזרה. למה? אני הולך לעשות עם זה את המצות, בעזרת השם. עם הזכויות האלה, לעשות מצות, זה פסח, נאכל בליל הסדר, מסובין, וסייעתא דשמיא. מה יש? תשובה מאהבה. יוצא שמה, שראש השונה זה החלק של תשובה מאירו, ופסח הוא הזמן של תשובה מאהבו. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו כאן דבר נפלא בחיבור שיש בין ראש השנה לבין פסח. אומרת הגמרא בראש השונה דף י"א, חמישה דברים קרו בראש השנה. בראש השנה נפקדה שרה, בראש השנה נפקדה רחל, בראש השנה נפקדה חנה, בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו במצרים. בראש השנה פרעה שחרר אותה מעבדות. כך כתוב בפסוק. כתיב הכה מתחת סבלות מצרים, וכתיבתה מסתירותי מסבל שכמו. מופיע במה? במזמור תהילים של יום חמישי. פירוש הדבר שתחילת יציאת מצרים, מתי הייתה? מתי הייתה תחילת יציאת מצרים? מתי הייתה? בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו מצרים. מתי בפועל יצאנו? מתי יצאנו? בניסן. יפה מאוד. אומרת התורה, דע לך, אומר הזוהר הקדוש, כל מקום שכתוב היום, הכוונה לראש השנה, נכון? למדנו את זה. מאיפה לומדים את זה? האישה שונה, מה כתוב? והיא היום, ויבוא אלישה אל שונה. מה כתוב בספר איוב? והיא היום, מה? ואיוב, מאיפה חוזר השטן? ויאמר אלוקים אל השטן, מאין תבוא? משוט בארץ, תחילת איוב, מה זה והיום? זה ראש השנה. אומר הזוהר, איפה שכתוב היום, זה ראש השנה. אם ככה רבותיי, בואו נראה את הפסוק. ויהי בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם. מה זה ויהי בעצם היום הזה? איזה יום? היום זה ראש השנה. יצאו? עדיין לא יצאו. ממה יצאו? יצאו לחירות מעבודה. מעבודה הוא שחרר אותם. אבל מה יש? ויהי בעצם היום הזה יש כאן שילוב של יום ויחד עם זה. מה השילוב של יום? היום הוא ראש השנה והזה הוא חג הפסח, החודש הזה, לכם ראש חודשים. יוצא שיציאת מצרים משולבת ממה? מיום א' דראש השנה שפסקה עבודה מאבותינו, ובין חג הפסח שבו יצאנו ממצרים. אם ככה רבותיי, נחזור בחזרה לפרשת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אמרנו שזה, מה הכוונה? גלוי. ומה זה? מה זה הנידר נסתר? מה זה? הוא. החודש הזה שבו יצאנו ממצרים, איזה חודש זה? ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. יש עוד ראשי חודשים. איזה עוד ראש חודשים יש? גם ראש השנה. הוא ראש השנה לשנים, לשמיטים וליובלות. אז יש ראש השנה שיש לנו לרגלים, אז שהמשנה מביאה תחילת מסכת ראש השנה. ומה ראש השנה? אומרת המשנה, ארבעה ראשי שנים הם. אומר באחד בניסן, ראש השנה למלאכים ולרגלים. פסח, שבועות, סוכות, המלאכים עונים. בראש השנה של תשרי, מהו ראש השנה למה? לשנים, לשמיטין, ליובלות, הכל מתחיל מראש השנה. אז ישנם שני דברים ביציאת מצרים. בראש השנה פסקה עבודה אבותינו ממצרים, זה תחילת היציאה. אז מה נאמר? בעצם היום הזה. מה זה בעצם היום הזה? שילוב של היום זה ראש השנה, עם הזה שזה חודש ניסן, שניהם באים ביחד. אומר הפסוק, דע לך, אומר הפסוק, אומרת התורה, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה ניסן, שבו יצאנו מצרים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מה זה הוא לכם לחודשי השנה? מה הכוונה? בנסתר. מה זה הנסתר? ראש השנה. יוצא שיש לנו שילוב של שני חודשים,
מה אומר רבי אליעזר? בתשרי נברא העולם. מה אומר לנו רבי יהושע? בניסן נברא העולם. אין חלוקה, אין הבדל ביניהם. זה ההיריון וזה הלידה. ההיריון של יציאת מצרים, מתי התחיל? בראש השנה, פסקה עבודה מאבותינו מצרים. הלידה מתי הייתה? 6.5 חודשים אחר מכן. עם ישראל יצא מצרים. אז יש שילוב של שניהם ביחד. רבותיי, למדנו מכאן שיש לנו את המושג הזה של שילוב בין שני ימים בשנה. יש לנו את היום של ראש השנה, זה ההתחלה, זה הבכוח, ואחרי זה בניסן, זה יצא החוצה לפועל. אם ככה, בעזרת השם, נוכל להבין טוב מאוד. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מופיע דין. אז הדין מהו? בדין. התחלה של העולם היה בדין. רק הקדוש ברוך הוא שאין העולם עומד בדין, צירף לזה את מה? את מידת הרחמים שנאמר ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים. אז חודש תשרי ומה זה? כנגד דין. וחודש ניסן כנגד מה? הוא כנגד רחמים. זה המחלוקת שיש כאן וזה השילוב של שניהם. אתם רוצים עוד שילוב? בואו ניתן לכם עוד שילוב. מתי יעקב אבינו בא לקבל את הברכות? מתי זה היה, אומר רש"י? אמר לו, אמא שלו, הולך תביא לי שני גדיי עיזים טובים. מתי זה היה? פסח. פסח היה, יפה מאוד. רש"י הקדוש, פרקי דרב לזר, נפלא ביותר. אומר הפרקי דרב לזר, אמר יצחק לעשיו, הלילה הזה ליל שימורים, הלילה הזה אוצרות וכללים בו נפתחים, הלילה הזה כל העולמות אומרים שירה, לך תעשה לי מתמים, אני אברך אותך. יפה מאוד. חזקה שמע את זה, אמרה לי יעקב, תביא לי שני גדיי עיזים טובים, אני אכיל מתמים ואתן לאבא שלך. אז מתי קיבלו את הברכות? מתי? בליל הסדר, כך אומר רש"י. אומר הזוהר, לא. אתה יודע מתי קיבלו את הברכות? בראש השנה. בראש השנה קיבלו את הברכות. אז הגיע יעקב אבינו לאבא שלו, ראש השנה. מצאנו שמה? אומר הגאון מבינה בביורו, שולחן ערוך, לכן אוכלים תפוח בדבש בראש השנה. למה אוכלים תפוח בדבש בראש השנה? כי ברגע שאבא שלו קרא לו, כדי להריח אותו, מה הוא ריח? ויראה ריח בני כריח שדה, אשר בכל השם. מה אומרת הגמרא מסכת תענית, איזה ריח היה לו? ריח של חקל תפוחים, ריח של גן עדן. מה הריח של גן עדן? חקל תפוחים. אומר הגאון מבינה, לכן לוקחים תפוח ושמים אותו בדבש. אז תחליט, מתי הוא יתברך? בניסן או בזה? התשובה היא ששניהם מחוברים ביחד. ניסן ליל הסדר. וראש השנה זה אותו יחידה, זה אותו משמעות. מתחיל בזה ונגמר מזה, ההשפעה שלהם אותו דבר. איפה אתה מוצא את ההשפעה? רבותיי, כתוב שהוא הריח בו ריח של גן עדן. ריח של גן עדן, ואז הוא בירך אותו. רבותיי, אתם יודעים להריח מה הריח של גן עדן? איך יצחק אבינו ידע איך הריח של גן עדן? הוא היה שם. הוא היה בשמיים 3 שנים, הוא הכיר שם. אתה מביא לך ריח, אתה אומר, מה זה? הוא אומר, נראה לי סנובון. אתה יודע, גן עדן. מאיפה אתה יודע מה גן עדן? הוא מריח ריח של גן עדן, הוא היה שם. הוא יודע להריח, אנחנו יודעים להריח, לא יודעים שום דבר מה להריח. אבל יש הקדוש ברוך הוא ייתן לכולם ריח, יש גלויות שעדיין לא חזר להם בכלל לריח. ריח, ריח של גן עדן בסייעתא דשמיא. רבותיי, בשעה שעם ישראל עמד לצאת ממצרים, חלק גדול מעם ישראל לא רצה לצאת. לא בגלל שהוא לא רצה לצאת, הוא רצה לצאת. הם לא מתו בקת חושך. אז למה הם לא רצו לצאת? אמרו להם שצריכים למול. והם פחדו למול. פחדו למול. מה, למול ולצאת? שמענו שבשכם שחטו אותם. לא רוצים לצאת, זה סכנה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כתוב בחז"ל, הביא ריח מגן עדן, מארבע רוחות השמיים בא ריח, נכנס בתוך הקורבן פסח, והייתה נפשת, תאפשם יוצאת החוץ, אומר, תן לנו לאכול! אני לא יכול, לא, אנחנו לא הולכים למות, לא יכול! מה צריכים לעשות ברית מילה? קח ברית מילה, מה זה משנה ממה נמות? נמות מהריח או נמות מברית מילה? תן לאכול! יוצא שהכל מה ממה? מהריח של גן עדן. מאיפה נוצר הריח של גן עדן הזה? מהריח שיצחק אבינו בירך את יעקב אבינו באותו ליל הסדר, ריח בני כריח שדה אשר בכה השם. למאן דאמר בראש השנה היה, למאן דאמר בניסן היה, אותו יסוד. אם ככה יוצא שנכנסו ביחד, נכנסו וירח את ריח גדיו, אל תקריא ריח גדיו אל ריח בוגדיו. רבותיי, בליל הסדר, אתם יודעים מי נמצא? נמצא, גם הבן הרשע נמצא בליל הסדר. גם ריח בוגדיו, רשע מה הוא אומר? 4 בנים דיברה תורה, גם הרשע מגיע בליל הסדר. רבותיי, כשרשע בא בליל הסדר זה שמחה. יש רשעים שלא מוכנים לבוא לליל הסדר. הם הולכים הביתה ואוכלים חמץ. יש אחד אומר, אני רשע, אבל אני בפסח, אני בא. מכל זה בא, מהברכה שברך יצחק אבינו את יעקב אבינו. ראה ריח בגדיו, אל תקחי בגדיו אל הבוגדיו. זה גם כנס. רבותיי, אם ככה אומר הספר שמן ראש. עכשיו תבין, למה משה רבנו לא ידע אם זה חצות או לא חצות. משה רבנו ידע שתחילת היציאה ממצרים מתי היה? בתשרי. מתי הסיום של זה היה? בפסח. אז יש כאן שילוב של מה? של 2 ימים. ראש השנה ופסח. איפה אתה רואה את זה? אומר הנביא מלאכי, כימי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות.
מה זה כימי? אמרת יצאו ביום אחד. אומר, נכון, יצאו ביום אחד, אבל מתי התחילה היציאה? אתה יודע מתי התחילה היציאה? בראש השנה. ראש השנה, התחלה, פסח, נסתיים, אז כמה ימים יש לנו? שתיים. תגיד, שהקדוש ברוך הוא אומר בחצות, למה הוא התכוון? החצות של תשרי או החצות של ניסן? איזה, החצות של תשרי או ניסן? איזה הוא התכוון? כחצות, לא יודע איזה חצות. ממש רבינו, מה, אני לא יודע איזה חצות. החצות של תשרי מוקדם יותר, מאשר חצות של ניסן. אז ריבונו של עולם, כחצות, איזה שהוא יבחר, או של תשרי או של ניסן, בסוף יהיה חצות, הכל יהיה בסדר. רבותיי, אלה שני הימים האלה, של ראש השנה וחג הפסח הבא לנו טובה. זה היסוד הגדול. רבותיי, בעזרת השם, עוד כמה שעות ניכנס בעזרת השם לחג, לרוח חודש ניסן, החודש שעליו אומר הפייטן, מי שאומר פיוטים, החודש אשר בו ישועות מקיפות. מה זה ישועות מקיפות? אפשר לקחת ישועות בהקפה. בדרך כלל אתה בא לבנק, אומר בבקשה, תן לי מיליון שקל, אני אחזיר. כל טוב לך. תהיה בריא, יש פה דלת, אאוט. מה המיליון? מאיפה? תביא ערבויות. החודש אשר בו ישועות מקיפות, הקדוש ברוך אומר, אתה רוצה ישועה? תגיד מה אתה מתחייב, בבקשה אני רושם. ישועות, אפשר לקחת ישועות בהקפה. אתם זוכרים פעם במקולת שהיינו לוקחים בהקפה. תרשום אדון משה, תרשום לחם חלב 12 ביצים, ורשמת, הוציא את העיפרון, והכל בצר, עבד בסדר. נתן לך, ברוך השם מקיפות. היום אין ישועות מקיפות, בנקים, ערבויות, לא חושב. הקדוש ברוך הוא הבנק הכי גדול לכל הישועות. זה הבנק הכי גדול. הוא נותן ישועות בהקפה בחודש ניסן. אמר האדמור מבאוש, הדברים מבוססים על דבריו של רבי ישראל צלנטר, מופיע בשני אגדות יפות. האחד זה מופיע באגדת ברוך יומרו, ממש בהתחלה, והשנייה קצת בצורה אחרת באגדת נעימות יומרו, קצת בצורה אחרת, כי זה שני דברים שונים. ברוך יומרו אגדה נפרדת, נעימות יומרו אגדה נפרדת, אני ממליץ את שניהם, זה לא נוגע לשיעור עצמו. באגדת ברוך יומרו בהתחלה ראיתי מאמר מאוד יפה, שהוא מביא בשם האדמור מבאוש. האדמור מבאוש שאל, למה קוראים לחודש הזה ניסן? כי הגמרא אומרת במסכת ברכות, הרואה ניסן בחלום, אומרת הגמרא, מה יהיה? ניסים נעשים לו. שאל האדמור מבאוש, אז למה לא קוראים לחודש הזה ניסים? למה ניסן? אם אתה אומר שמי שרואה ניסן בחלום, ניסים יעשו לו, תקרא לחודש הזה ניסים. למה ניסן? אמר האדמור בשם האדמור מרוז'ין, רבי ישראל מרוז'ין, זכותו תגן עלינו. אמר זה יפה, דבר יפה מאוד. אומרת התורה כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. אומרת הגמרא, על זה מסכת בבא מציע, כי תראה חמור שונאך רובץ, רובץ ולא רבצן. אם קרה לו פעם אחת נפל, תעזור לו. פעמיים נופל, אבל אם הוא רבצן, כל שני וחמישי נופל, אומר עזוב אותך, זה מההסתדרות, תן לו הלכת, עזוב. כל שני וחמישי הפגנות, עזוב אותך, אל תפל בו, זה לא נורמלי החמור הזה. פעם אחת נופל טוב, פעמיים נופל טוב, אבל הרבה פעמים, לך הביתה, מי צריך אותך? רובץ ולא רבצן. שאל הרבי מרוז'ין, אז למה אתה אומר ביום כיפור? כי אתה סלחן לישראל ומוכלן לשבטי ישורון. למה אתה לא אומר כי אתה סולח ומוכל? תגיד, סולח ומוכל, כי טוב וסלח אתה, אתה לא אומר כי טוב וסלחן אתה, אז למה יום כיפור פתאום משתנה? סלחן, מחלן, מה השינויים? אמר האדמור דבר נפלא. רבותיי, אם היינו עושים עבירה אחת, אמר הקדוש ברוך הוא מוכל, אבל אם אתה עושה חמש פעמים עבירות, אולי הקדוש ברוך הוא לא מוכל, אמר, די, פעם אחת עשית, פעמיים, די, כמה אפשר? מספיק? אמר, לא, לא. כי סלחן, כמו רבצן, פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, אני מוכל לך. כי רחמת הקדוש ברוך הוא סלחן ומחולן, כי אתה סלחן ומחולן, זה השם שלו, פעם אחר פעם, זה מה שכתוב כאן, כי אתה סלחן לישראל ומחולן שבטי ישורון. על פי זה, רבותיי, לא קוראים לחודש הזה ניסים, כי אם היו קוראים לזה ניסים, פירוש דבר שפעם אחת עשה נס ואין יותר. לא קוראים לזה ניסים, קוראים לזה ניסן. אותו דבר ניסים חוזרים כל שנה מחדש, נכנסים לחודש של ניסים, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, גם בנגלה וגם בנסתר. רבותיי, לכל אחד יש מצרים שלו, אחד מצרים שלו בפרנסה, אחד בשידוכים, אחד בזרע של קיימה, אחד בשלום בית, אחד בכל אחד, אחד בחינוך ילדים, כל אחד והצרות שלו. כאמת צאתך מארץ מצרים, אפשר לצאת, כולנו יכולים לצאת, כל אחד מהמיצר שלו בחודש הזה. החודש אשר בו ישועות מקיפות, קדוש ברוך הוא מקיף אותנו מישועות.
יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שכמו שאנחנו אומרים, משנכנס אב מרבים בשמחה, משנכנס ניסן מרבים בניסים, נזכה כולנו לנס הגדול של ביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן. חנה רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.